זה הבנה שיש לך את הנתוני חיים שלך, שעכשיו קיבלת, אני מאמינה שזה מריבונו של עולם, שמנהל את העולם, אבל איש באמונתו וכל אחד עם מה שהוא מאמין. יש לך נתוני חיים, ועכשיו אתה צריך לחיות. ואז פתאום אתה לוקח את האחריות אליך, ובמקום להאשים את כל העולם, אתה יכול לבוא ולהגיד, זה החיים שלי. עכשיו אני בוחר איך הם יראו, וזה בידיים שלי. אז אני כבר לא מאשים את כל העולם, אני לוקח את האחריות על עצמי, ופתאום אני קם בבוקר, וואלה, אני רוצה לחיות. אנשים בסוף ההרצאה כזה אומרים לי, תקשיבי, את שינית לי, כאילו, את שינית לי את החיים. מה בדיוק השתנה להם לדעתך? אני מגיעה לעומק של ההתמודדות, ואני לוקחת לצדדים הכי אישיים של המלחמה שלי, של ההתמודדות שלי, וכאילו פתאום אתה רואה איך כל אחד זה נוגע לו בדברים שלו. וזה לא משנה שהוא לא חייב לאבד אף אחד מהמשפחה, זה לא הסיפור. מה התסכול של כולם? גם במלחמה, גם באובדן, אני חושבת שבעיקר חוסר אונים. בן אדם מרגיש, נכפתה לי מציאות קשה, ואני לא יודע איך להתמודד איתה. לעזאזל, אני לא יודע איך קמים בבוקר. ככה אנשים אומרים לי, איך קמים בבוקר? ופתאום אני אומרת, אתה מחליט איך תקום בבוקר. פתאום זה כזה, מה, רגע, אני אחראי, כאילו, כן. החיים נופלים עליי, אני כועס עליהם, פתאום זה אצלי, כאילו, אנשים, זה סוויץ'. ממש, קל להדוף את זה. ממש. טוב, אז אני בעצם מציג אותך, שם לזרום, ואת יודעת מה את עושה. כן. אין בעיה. טוב, תגידו לי כשהכל רץ. טוב. האורחת שלי היום היא אחת הדמויות הכי מעוררות השראה בישראל, אורית מרק אטינגר. אורית היא אשת תקשורת, סופרת, זמרת, יזמית חברתית, מרצה בינלאומית, פעילת הסברה ישראלית, מייסדת ומנכ"לית עמותת אור מיכאל וארגון סדקים של אור. היא בסך הכל בת 24 וכבר עושה יותר מכולנו ביחד למען עתיד ישראל. מה שלומך, אורית? וואי, טוב, עמוס מאוד, עמוס, אבל טוב, כן. כן, אמרת לי את זה גם לפני, את ממש פה בלוזים על הדקות. זה מטורף, זה ברמה שכזה, יש לי למשל כמה 3:30-4 בבוקר. כן. עד 2 בלילה עובדת. כאילו, זה מטורף, זה סביב השעון. אבל יש הרבה מה להספיק, צריך לעשות הרבה דברים. כן, טוב, אנחנו בתקווה ניגע בכמה שתיים הדברים שאת עושה. כן. אבל בא לי לשאול אותך שאלה קצת יותר זום אאוט כזה. כי אחת שחוותה אובדן אישי גדול, בעקבות פעולות טרור ומלחמות, איך הופכים כאב לכוח עבור פעילות חברתית ותרומה לקהילה ולמדינה? אני חושבת שאני בגיל 16 בעצם איבדתי את אבא שלי בפיגוע ירי, והפיגוע הזה גם אמא שלי נפצעה אנוש, ככה שמבחינתי אני מוצא את עצמי יום ראשון של חופש גדול, בלי הורים, אבא לא נמצא, אמא פגועת ראש, אז ככה יש לה עוד שיקום ארוך, לבד בעולם, אוקיי, כאילו מה עכשיו, איך לקום הדבר הזה? ואני זוכרת שהשלב הייתי כזה פעילה חברתית, ואת יודע, כל הארגונים האלה של הבני נוער כזה, כן. מלא פעילויות, תנועות נוער, ואני זוכרת שאמרתי כזה, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? הרגשתי שיש לי המון אנרגיה, אני רוצה לעשות, במצד שאני מאוד מורכב החיים שלי, ואני זוכרת שהיינו עם אמא שלי הרבה בבתי חולים, ובאמת ראיתי איזה מקום קודר זה. ואתה יכול במציאות שלך לראות את הדברים הרעים, ולהגיד, אוקיי, איזה רע פה, ואיזה עולם אכזרי, הנה, אבא שלי נרצח, כי הוא יהודי, ואימא שלי עכשיו פגועת ראש כל הזמן בבית חולים, ואתה רואה כמה אנשים בדיכאון בבית חולים, ושאתה אומר, אוקיי, רגע, אני רואה את הרע הזה, מה אני יכול לעשות כדי לשנות אותו? איך אני, עם מה שאני עובר, יכול לשנות את המציאות? ולהגיד, אוקיי, זה לא רק שהחושך קיים, בוא ניצור לתוכו טוב, בוא ניצור לתוכו אור. ואני ממש זוכרת איך מהמקום הזה, הקמתי את הארגון הראשון שלי בעצם אור מיכאל, לאבא שלי קראו מיכאל, אז אור מיכאל להמשיך את האור שלו, ותקשיב, היום, הייתי אז נערה בת 17, אוקיי? שהקמתי את אור מיכאל. היום יש לנו 25 בתי חולים קבועים ברחבי הארץ, עשרות אלפי מתנדבים, שפשוט 24/7 נמצאים בבית חולים. פשוט יושבים שם בשביל אנשים, נמצאים שם, ובינינו בוא. זה היה רעיון של נערה צעירה, שפשוט רציתי להמשיך את האור של אבא שלי, כאילו משם זה בא. ודווקא מתוך הכאב הזה, יכלתי לראות את הכאב של מישהו אחר. כי ראיתי שלי קשה. אמרתי, בואי רגע, אז גם הם עוברים כאב. איך אני יכולה לעזור להם? אני הרגשתי חוסר אונים במקום שלי. אני יושבתי עם אמא שלי בבית חולים, איזה מקום מדכא זה, ופתאום אתה אומר, וואלה, אנחנו יכולים לבוא ולעזור לאנשים אחרים, בזה שפשוט נהיה שם בשבילם, נדבר איתם, נקשיב להם. ובעיניי זה ככה, איך, מהמקום שלי, איך לקחתי את הכאב, למקום של ההפך, להבא טוב כאילו. כן, אז א', האם את חושבת שהאנשים שמתנדבים אצלכם בעצם מונעים מאותו כוח, ומשהו בזה, כמו שאמרתי, מעורר השראה, צוחבת ככה הרבה אנשים אחרייך. והאם זה משהו שכל אחד יכול לעשות? אני חושבת שזה באמת, זה שתי, וואי, זה, קודם כל זה שאלות ממש טובות. השאלה, אני אתחיל בשנייה, שאני חושבת שכל אחד יכול, כי כל הקסם באור מיכאל, ובעיניי בכל דבר בעולם, ואנחנו רואים את זה אגב גם עכשיו במלחמה,
אני מאוד מאמינה שכל אחד יש לו את הקסם שלו, כל אחד יש לו אור מיוחד, ובחוכמה שלו, ובכישרון שלו, ובלב שלו, הוא מביא את הטוב שלו לעולם. ובואי, אם אני אנסה לעשות דניאל מה שאתה עושה, אין לי סיכוי להצליח, כי אתה עושה את זה בכישרון ובקסם, וביכול שיש רק לך, אני באמת לא אצליח לעשות את זה כמוך. דווקא נראה לי הפודקאסט של אורית מרקטינג, יכול להתפצץ. ועדיין, אני לא יכולה לעשות מה שאתה עושה, וגם אם מישהו ינסה להיות מה שאני, זה גם לא יעבוד, כי כל אחד יש לו את היכולות שלו, ודרך זה הוא צריך להשפיע את הטוב שלו לעולם. אז לכן אני אומרת, בסוף, אז באמת כל אחד יכול להשפיע מהמקום שלו. ואתה לא צריך כישרון מיוחד כדי ללכת להתנדב בבית חולים. כי יש מישהי שצריכה שתשב ותדבר איתה, ואחרת דווקא צריך את האנרגיה, את המוזיקה, ואחד אוהב בדיחות מצחיקות, ואחד צריך את הליצן הרפואי, וכל אחד מביא משהו אחר. גם פה, בינינו, בוא, במלחמה זה צו 8. כל אחד יש לו את הצו 8 שלו. אז יש את המילואימניקים שהולכים להילחם, ויש את האימהות, ויש את האנשי חינוך, וכל אחד, והרופאים, והאמבולנס, אתה פשוט רואה שכל אחד יש לו בעולם את הצו 8 שלו. ובעיניי זה מדהים לראות את זה, וככה גם באור מיכאל, אבל באמת זה בכל דבר בחיים. אז פשוט נראה לי שלאנשים קל להגיב לזה, בכזה קל לך להגיד, את לא ככה וככה, אני בעלך לא במילואים, למרות שאני לא יודע. הוא אני... היה במילואים, אז בדיוק. 5 חודשים. זה בטח המחשבות שעולות לאנשים, את לא מבינה את הסבל שלי, לי זה אחר. נכון. אז איך עושים את זה כשזה המצב? אני חושבת, זה קשה להגיד את זה, כן, אבל מותר לי. אחת היתרונות בכל מה שעברתי, תקשיב, אני אשתבין, אני אעשה סדר, אוקיי? אבא שלי נרצח בפיגוע ב-2016, כמו שאמרתי גם אם שנפצעה, אחר כך פחות משלוש שנים אחר כך, אחי שלומי נהרג בתאונה כשעבד במוסד, ב-2019 הוא נהרג, אחר כך בשביל העשירי, כמו כולם, חלק מהמשפחה שלי גם יצאו כל אחד למילואים, להילחם כל אחד בגזרתו, ובני דודים שלי, אלחנן ומנחם קלמנזון, שמחי זה גם קיבלו פרס ישראל על המעשה גבורה שלהם, ואיתי אל בן דוד שלי שהיה איתם. אלחנן בן דוד שלי בשמיני לעשירי, אחרי שהם הצילו יותר מ-100 אנשים, אלחנן נהרג, כך שבאתי עוד בן דוד קרוב שגר ממש לידינו, ושלושה שבועות אחר כך, תחילת המלחמה, הכניסה ראשונה לעזה, בדיה אחי הקטן, נהרג שם, בתקרית הנמר. ככה שבגלל שאיבדתי כל כך הרבה, ויש לי גם בעקבות הפיגוע, יש לי עוד מחלה, יש לי מכשיר על היד, אני מחוברת עוד למכשירים צינורית, יש לי מחלה כרונית, כאילו, בגלל שיש לי כל כך הרבה התמודדויות, אז היום אני במקום שבגלל כל מה שעברתי, אנשים כזה, אם את עברת כל מה שעברת, כאילו, אין משהו שהוא בלתי אפשרי. ואני חושבת שגם הוצאתי ספר שמדבר על כל ההתמודדות, וממש נותן כלים איך לחיות ואיך הכל, ואני מרגישה שהספר הזה, הוא היום רב מחר בארץ, תוך 5 חודשים, שזה באמת מטורף, כי מי קורא ספרים. לא, 2 ספרים יש לי, אחד ספר ילדים חדש ממש, נכון, ואחד שנקרא קרן אור שבורה. תקשיב, פרסמתי אותו חודש לפני המלחמה, אמרתי, מבחינתי, סיימתי עם סגת המוות בחיי, איבדתי אבא, איבדתי אח, too much, כאילו, יותר מדי בכל כך מעט זמן. סיכמתי את כל ההתמודדות, נתתי כלים, איך אפשר לקום, איך אתה מצד אחד יש לך רגעים, שאתה פתאום מתפרק, היה יום מדהים, מוצלח, ופתאום אתה בוכה עם עצמך, ופתאום אתה מרגיש, וואלה, כאילו איזה בדידות. ואתה אומר, כולם מרגישים את זה, אבל לא מדברים על זה. וואו. ובספר אני מגיעה לנקודות הכי הכי עמוקות, ונותנת את הדרך איך אתה קם מזה, ואני חושבת שזה הפך לרב מחר, כי כולם מתמודדים. ובסוף, אני מרגישה שאני באתי אבא ואח, עכשיו זה כבר 2 אחים ועוד בן דוד, אבל בסוף כולם מתמודדים, ולכן זה שיש לי את כל הנתוני חיים האלה, זה מאפשר לי לבוא ואני יכולה להגיד הכל. כן. ואם את מחייכת, אנחנו יכולים גם. ואם את הצלחת לקום מכל הכאבים האלה, אז אני שבאתי רק אח, אני יכולה לדעת, כי אם את איבד 2 אחים, אני יכולה. זה ההגדרה של מאז יצא מתוק. זאת אומרת, זה ממש לעשות את המקסימום מהמצב שלך. זה ממש. באמת, אם יש משהו טוב, איכשהו שאפשר להגיד על מה שעברת, זה שזה עכשיו נותן לך את הפלטפורמה להגיד את כל הדברים. לגמרי. ומה את חושבת ש... תיארת למה לדעת איך הספר התפוצץ ונהיה רב מחר, כי נתת כלים עבור כולם להתמודדות. להתמודדות. מה הם? הכלים המורכבים, יש המון כמובן רבדים. אגב, הספר עכשיו מתורגם לאנגלית עם הוצאה לאור מארצות הברית. כאילו, מטורף, אימא לב, ובעזרת השם נפרסם גם לעוד שפות ספניש ועוד אחרות. לגמרי. בעזרת השם, מקווה שזה יהיה... אמן. לא, אני מאמינה בעולם שאתה יודע, אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, ואז אנחנו משחררים, אתה אומר עכשיו שזה התחיל לעוף בעולם, אז כאילו כזה, ממש שם. כן. ואני מרגישה בספר שיש שם כמה נקודות. אחד הדברים הכי חזקים בעיניי, זה הבנה שיש לך את הנתוני חיים שלך, שעכשיו קיבלת, אני מאמינה שזה מריבונו של עולם, שמנהל את העולם, אבל איש באמונתו וכל אחד עם מה שהוא מאמין. יש לך נתוני חיים,
ועכשיו אתה צריך לחיות. אתה יכול להאשים את אלוהים, להאשים את המדינה שלך, את החמאס, הכל אתה יכול להאשים. אבל בסוף אתה עכשיו בוחר מה אתה עושה. זה נתוני חיים שלי. אין לי אבא, אין לי שני אחים, אין לי בן דוד, יש לי מחלה כרונית. עוד מורכבויות שיש לכל בן אדם בחיים. wake up in the morning, ועכשיו תקומי ותעשי מה, מה את עושה עכשיו. ואז פתאום אתה לוקח את האחריות אליך, ובמקום להאשים את כל העולם, למה החיים שלי ככה, ולמה גדלתי עם אבא, ההורים גרושים, וזה עשה לי את המוות, ולמה המחלה, אתה יכול לחוס על כל כך הרבה, וכל אחד בנקודת חייו, אתה יכול לבוא ולהגיד, זה החיים שלי. עכשיו אני בוחר איך הם יראו, וזה בידיים שלי. אז אני כבר לא מאשים את כל העולם, אני לוקח את האחריות על עצמי, ופתאום אני קם בבוקר, וואלה, אני רוצה לחיות. וואלה, אני רוצה שיהיה לי טוב. אני רוצה לעבוד, אני רוצה להצליח. אני רוצה לעשות טוב בעולם. אז פתאום אתה לא גורר, אתה לא מגרד את עצמך מהמיטה. אתה כאן ווואלה, בא לי לכבוש את העולם. כן. ובא לי להיות מאושר. אז זה כלי. זאת אומרת, זה כלי. אז אני לא, לא יודע איך מה תחשבי כן. על מה שאני אומר. כן, תרגיש חושבי. אבל זה פשוט רעיון די נוצרי בין היתר. אולי כן, כאילו... לא, שמה? כן, אני, זה זהו, כן, אני לא יודע איך את תקבלי את זה. פשוט החשיבה הזאת של... הם העתיקנים ממנו, כן? כן, הכל פה מתנקז אלינו, אבל בעצם החשיבה של ישו, שלקח את הסבל של כל העולם על עצמו כשהוא נצלב, והשאיפה שלנו היא להיות כמה שיותר כמוהו, כאילו. זה החשיבה הנוצרית, ואז היום-יום שלי מורכב מלקום בבוקר, ולשאול איך ההתמודדות הכי טובה שאני יכול לעשות עם הסבל האנושי. איך אני יכול לעשות מזה טוב. אבל אני חושבת שזה, אני לא הייתי רואה את זה בתור סבל, החיים שלי באמת... לפעמים זה לא נשמע אמין, אוקיי? ואני גם אומרת, אני באמת גאה בעצמי על זה, שאני במקום הזה. אני לא מרגישה שאני סובלת. כואב לי, עצוב לי, אני בוכה המון. החיים שלי באמת מורכבים, שתבין. עוד שבועיים אנחנו מארגנים עכשיו את ההזכרה של אבא שלי, שזה יהיה 8 שנים בלעדיו, כשאני אומרת, זה ההזכרה הראשונה שהכי הקטן לא נמצא, וזה ההזכרה החמישית שהכי שלומי לא נמצא. כאילו, סיטואציה הזויה, אז עצוב לי, מורכב לי, הסיטואציה של החיים שלי היא לא נתפסת. אבל אם זאת טוב לי, אני קם בבוקר וטוב לי לחיות כאן. אני קמה בבוקר ובא לי לקום בבוקר, ולא סתם אני קמה ב3:30 בבוקר, כי יש לי פשן לחיים. אז אני לא מרגישה שאנחנו חיים בסבל. יש מורכבות, יש כאב, אבל הטוב, הוא הרבה יותר גדול מזה. תסבירי לי, כי אמרת, הדיסקליימר שעשית לפני שאמרת את זה, הוא שכנראה זה נשמע לא אמין. כן. אז זה באמת נשמע לא אמין. זה נשמע לא אמין, נכון. תסבירי לי, אז איך זה יותר הגיוני. אני אסביר לך את זה. לצורך העניין, כשאיבדתי את אבא שלי, אנשים לא הבינו איך אני יכולה להמשיך לקום, נכון? בוא נאיבדתי את אבא שלך. כאילו, איך את יכולה לחייך לצחוק, כאילו החיים בסדר. ופתאום עכשיו, כשגם בדיה ושלומי, שני אחים שלי, אחים שנהרגו, פתאום גם הם לא נמצאים, פתאום זה כזה, וואי, איך לא הערכת את זה שהיו לך שני אחים. תמיד, כאילו בסוף, תמיד יש טוב להודות עליו, ותמיד יש משהו שפתאום יכול ברגע להיעלם. ואני מרגישה שבחיים שלי היום, כשאני קם בבוקר, מצד אחד אני כזה, אין לי אבא, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, ומצד שני, בוא נה, יש לי עיניים לראות. תחשוב שנייה, דניאל, שהיינו, אם הייתי עיוורת, חס וחלילה, בתוך המלחמה הזאת, איך הייתי הולכת להלוויה של אבא שלי? איך הייתי הולכת להלוויה של האחים, של האחים שלי? איך הייתי פועל, אימאלה? כן. איך הייתי מסתכל, אתה יודע, אפילו להתעדכן בפרצופים של אנשים, איך הייתי עושה את זה? הייתי כמה, לא יודעת, יש היום כל כך הרבה קטועי רגליים. אימאלה, אם היום הייתי קטועת רגליים, אני לא יודעת איך הייתי שורדת, באמת לא. אני מסתובבת עם הרצאות בכל העולם, איך הייתי עושה את זה קטועת רגליים? פי מיליון יותר מסובך. ואתה אומר, בסדר, אז אוקיי, נכון, אז אתה לא יכול לשבות כל היום, אבל בסוף, זה החיים שלנו. מבחינתי, יום ראשון, אנשים אומרים שביזות יום א', מבחינתי, חברים, יום ראשון, שאין נותר לפרסום, תודה לאל, אוקיי, אף אחד לא מת היום. כאילו, והיום, בסיטואציה של המלחמה, אנחנו מבינים את זה. כן. כי פתאום, אתה יודע, כל יום, אתה רק שלא יהיה נותר לפרסום. היום מבינים את זה. אבל למה אנחנו צריכים לאבד, ואז להגיד, וואי, אוף, איזה חבל, למה לא אמרתי לו ככה, למה אנחנו צריכים לאבד בשביל זה? אתה מבין? זה פשוט להעריך את כל את הברור מאליו הזה, שהוא לא ברור מאליו. כן, את אומרת שני דברים מדהימים. אחד זה על הוקרת תודה, שזה באמת טכניקה גם מדוברת בעולם היום ככזה פסיכולוגיה חיובית. נכון. במקביל, את דברת על כוח, לקחת כוח לעצמך ולא לתת כוח לנסיבות של החיים שלך להחליט נכון. איך יהיה היום שלי. אני חושבת שאני, בהמון סיטואציות, אני גם, בגלל שחוויתי כל כך הרבה כאב, אני חושבת שמבחינתי באמת יש משהו בפתאום, עכשיו פתאום באמצע החיים, לוז של שבוע מתבטל לי ואני יושבת שבעה. כאילו, יש בזה משהו שורט ברמות. ממש. כאילו, אומרת לך, אני אשכרה רואה, אני יושבת שבעה ואני רואה בה, זה פגישה בירושלים, פגישה בתל אביב, הרצאה, כאילו, בנתניה. זה הזוי. אז יש בזה משהו שכל הזמן אני חיה את הלופ הזה. אני חיה את ה... כל יום שאני חוזרת הביתה, ולא קיבלתי בשורת איוב, מבחינתי, אוקיי, איזה, כאילו, כל יום אני מעלה לסטורי, כל יום שאני חוזרת הביתה, באמת כל יום, אני כזה עושה סטורי של coming home, כולם כבר צוחקים על הסטורי הזה, שאני כזה מחברת הרכב להתנה, אני חייסת הביתה, ואני אומרת,
תודה רבה שחזרתי היום הביתה, כאילו זה לא ברור מאליו, כאילו, אתה יודע, יש תאונות דרכים, יש אירועים וכירחורים, אנשים לא חוזרים מהבתים שלהם, כן. אבא שלי נסע, לא חזר, כאילו, אחי הלך לצבא, לא חזר משם, אז אתה כאילו מעריך בערב, כל ערב אני אומרת על זה תודה, וגם יש לי משהו שתקשיב, זה סופר מתוק, כבר אנשים התחילו לעשות את זה עם הילדים שלהם, יש לי ילד בן 3, עוד שנייה, אימא לילד בן 3, אני עושה איתו כל ערב בשקיעה, אנחנו יוצאים החוצה, יש לנו כזה ממש נוף מהמה ושקיעה יפה, ואני עושה את זה, כבר אני עושה את זה לדעתי 4.5 שנים, והוא בן 3, אז הוא הצטרף אליי, פעם הוא היה כאן על הכתף שלי כתינוק, והיום כבר עושה את זה לבד, רגע תודה, אני עושה ממש אשטג רגע תודה, וכבר אנשים ימצאו את זה, כל יום אנחנו יוצאים בערב, יוצאים החוצה פשוט, בוא נמצא, על מה אנחנו אומרים תודה היום? גם אם זה היום קשה לי בטירוף, גם אם זה היום מדהים, כל פעם יוצאים להגיד תודה. עכשיו היום אתה צריך להבין, הילד שלי מושך אותי החוצה, אחרי המקלחת, רק למיטה, לא, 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 אמא צריך להגיד רגע תודה, והוא יוצא איתי החוצה, רגע תודה, על מה תודה היום? הוא אומר, על אמא? כן, ואני אומרת לו, לצור, אז למה אתה אומר לי תודה? כי אני אוהב אותך, וכיף לי שאיתך, כאילו, וכיף לי איתך. וכל יום הוא אומר תודה על משהו אחר. הוא אומר, היה לי כיף במעון, ויום אחד הוא אומר, תודה לכדור שקנית לי, וכאילו, כל יום, וכל יום, הילד שלי אומר תודה על משהו. ובעיניי, זה הרגל שאנחנו פשוט מייצרים לעצמנו, לעצור שנייה בתוהו ובוהו, בטרפת של החיים, במשפחה, בכל העומס, במצב המלחמה הזאת שאנחנו נמצאים בה, ולהגיד שנייה, על מה אני מודה? כי תמיד יש משהו להודות עליו. אבל אני כל כך עסוק בטירוף, שאני אפילו לא נותן מקום לטוב שיש לי בחיים. אתה מבין? אז כאילו זה פשוט לתת לזה מקום. זה מודה אני כל בוקר גם, שאנחנו צריכים להגיד בבקרים. נכון. זה אותו שורש. יש משהו שנתן לי את נשמת הפי הבוקר, אז תודה על זה. ממש. כל יום שאני נושם, פוקח את העיניים, הולך. כן. אז מה שאת מתארת הוא כוח אדיר לדעתי, להרים את עצמך, להסתכל ככה. זה נראה לי ממש קשה. ממש. ובאופן די מעניין, ההרצאות שלך זה לא בדיוק רק על זה, זאת אומרת, את מדברת על, על, על את מפרשנת גם את המצב. איך, מה המסר למעשה שאת רוצה להעביר בעזרת כל הפלטפורמות האלה שאת היום מככבת בהן? אני חושבת שגם נגיד סתם, אני בערוץ 13, אוקיי? וזה ערוץ ש... בוא נגיד שאני הימנית היחידה שם, המתנחלת, אני גר ביהודה ושומרון, המתנחלת היחידה, יש לי המון טייטלים שאני הדתייה היחידה, כאילו אני ממש לבד שם בדרך כלל. ואני מרגישה שאתה בעולם, כל בן אדם בעולם, צריך למצוא לו את הנישה איך הוא משפיע. איך הוא משפיע ואיך הוא עושה טוב. ואני מרגישה שבכל הפלטפורמות שלי, מה שאני אומרת, גם בהרצאה שלי, בסוף אני מביאה את הסיפור האישי שלי, אבל בעיניי הוא רק הכלי. אני מסביר איך אפשר להתמודד, איך הכל, אבל בסוף אני מסיים את ההרצאה ב... תביא את הטוב שלך לעולם. אם... כשבן אדם הולך מהעולם, הוא סיים את השליחות שלו בעולם, אוקיי? בזה אני מאמינה לפחות. בן אדם בעולם שהוא שליחות מסוימת, אם הוא סיים, כנראה הוא סיים את השליחות שלו. כל החיילים שנהרגו, כל האנשים, הם במקום טוב עכשיו. כן, איפה שהוא שם למה? אני באמת מאמינה, הם במקום טוב. הם כבר עברו את העולם החומרי שלנו, כאן הם באיזה משהו גבוה יותר. אגב, אני לא יודעת בדיוק מה קורה שם, אבל אני מאמינה שהם במקום טוב, ואנחנו צריכים להתמודד עם הכאב בזה שהם לא כאן. וברגע שאנחנו אומרים, רגע, אדם שהולך, הוא סיים את השליחות. אם אנחנו נשארנו, נבחרנו להישאר בעולם. אם אתה, דניאל, נבחרת לא להרג בתאונה, לא לחלות במחלה, לא לעמוד בשום סיטואציה כזאת, צריך אותך בעולם. הנוכחות שלך כרגע היא חיונית לעולם. ופתאום אתה לא חי באיזה הישרדות, אוקיי, אני צריך לראות איך אני קם בבוקר ואיך אני מודה על החיים. זה יותר מזה. יש צורך בנוכחות שלי בעולם. כן. וזה דבר גדול. ואז אתה אומר, רגע, אז אני רוצה שזה יהיה שווה את זה. שזה באמת כאילו יהיה ככה. זה המסר בעצם. את אומרת, המסר שלי לעולם הוא לכל אחד יש שליחות. ולכו להגשים אותה. גם. ואני יכולה להגיד שפעם אני שליחות, אני באה מהמגזר הדתי, ואצלנו שליחות זה משהו שכל היום מדברים עליו. מה השליחות של אדם בעולם? כן. כאילו, תעשה דברים גדולים, שהחיים שלך יהיו בעלי משמעות. ובעיניי שליחות זה לקום בבוקר ולהשתדל להיות בן אדם טוב. זו בעיניי שליחות, ללכת עם הכישרון שלך ולממש אותו. ולבוא ועכשיו רופא, שהוא בן אדם מאוד חכם, הוא לוקח את זה, הוא לומד רפואה מלא שנים, ונהיה רופא והוא יכול לרפא אנשים. אני לא יכולה לעשות את זה, אני אנסה ללמוד, זה לא עובד, אני ולימודים לא עובד ביחד. אז אני מבינה שזה לא מה שאני צריכה לעשות בעולם. אז שכל אחד ימצא את הדרך שלו, דרך כל מה שיש לו, אגב, דרך מה שהוא עבר, כמוני, שמתוך מה שעברתי, הבנתי שזה גם חלק מהשליחות שלי. תבין, כאילו להבין שכל התיק שאתה סוחב על הגב, וכל הכישרון שלך, וכל המכלול שנקרא דניאל, וכל המכלול שנקרא אורית, זה כדי לשרת את השליחות הזאת. ושוב, ושליחות זה להיות בן אדם טוב, ושליחות זה לקום בבוקר, ולרצות שהעולם הזה, לעזור לעולם הזה להיות מקום טוב יותר. יש פה משהו שמפריע בדרך לחשוב ככה כאדם, שזה ערך עצמי.
את מדברת על בעצם ערך עצמי גבוה בין היתר, זאת אומרת, להגיד, יש, אני יצור בעל ערך והוא גבוה, הוא גבוה, ועליי להגשים אותו, זה אמירה שמצריכה הרבה באופן מוזר לשים אגו בצד ולהיות עם ערך עצמי גבוה. אני אגיד לך מה זה מעניין. כי נגיד, באור מיכאל בארגון, אז אתה רואה תמיד שהמתנדבים, אומרים, למי אנחנו באים? אנחנו באים בשביל החולים, נכון? אבל בסוף הם יוצאים עם הרבה יותר משמעות. כי מבחינתם, וואי, עשינו טוב היום לאנשים. ואתה אומר, מה, אבל הם באו בשביל האנשים. תמיד יש אני זוכרת את הפילוסופיה הזאת, בשביל מה אתה פועל, בשביל מה אתה עושה טוב. אתה עושה טוב כדי להרגיש טוב עם עצמך, או שאתה עושה טוב כדי לעשות למישהו אחר טוב. זו פילוסופיה שלמה. אבל אני חושבת שבסוף, מה שמדהים, ומה ש... באמת אני באמת אוהבת את העולם הזה, כאילו, באמת, אני באמת אוהבת אותו, כי זה הרבה דברים של חכמים. תראה איך זה מדהים, שכשאנחנו עושים טוב למישהו, זה מספק אותנו. אז אני מרוצה. הוא מבסוט כי עזרתי לו. ויש פה win-win situation על, על משהו שכאילו אתה אומר, איזה כיף. כן. כולם עוזרים, ואני אומרת לעצמי, בסוף, בחיים האלה, אנחנו באמת יוצרים את הסביבה שלנו. תקשיב, אנחנו יכולים באמת ליצור כאן עולם מדהים. תקשיב, אתה הולך עכשיו ברחוב, דניאל, מחייך לכל מי שעובר סביבך, מחלק מחמאות, אומר את זה, וואי, כאילו, נגיד הוא מהמם, אוקיי, עכשיו אתה יודע שאתה מהמם, סבבה? אוקיי, אתם לא רואים אותו, אבל הוא מאוד יפה. אח שלי, נדבר. אח שלך? שניהם אחים שלי. די, אתם אחים? קיצר, זו משפחה מדהימה כאן. וקיצר, עכשיו, הוא יודע שהוא אדם יפה, סבבה, הוא רואה את עצמו, בבוקר הוא יודע את זה. אבל ברגע שאנחנו רואים את המילים האלה, זה עושה טוב. אני מאוד מאמינה בזה. אם אתה הולך ברחוב, מחייך לאנשים, מחלק מחמאות, תקשיב, דניאל, זה מטורף. תוך שנייה, כל השורה של אנשים שעברת אותם, היום שלהם נראה אחרת. אבל מה אם יצחקו עליי? So what? אז מה? לא, לא באמת. זה החשיבה האמיתית שזה השאלה. באמת אנשים שואלים את זה. אני אומרת לך, אתה כשהולכת ברחוב, א', אני אומרת שאני הולכת ברחוב במדינה שלנו, וכאילו, אני מסתובבת עם מדינה של גיבורים. תקשיב, אתה לא יודע מי נפצע, מי משפחה של חטופים, מי משפחה שנהרגו לו. בוא, אתה רואה אותי ברחוב, היית רואה אותי ברחוב. היית חושב שזה מה שעברתי בחיים? בחיים לא. אחרי יום אחד הלכתי כאן בתל אביב ליד אבן גבירול, ואז איזה מישהו צועק לי מחנות, וואי, את? איזה חיוך מהם הם רואים עלייך שהחיים שלך מושלמים. ואני כזה, מה, מי מספר לו? אני כזה, ותראה כמה אנחנו לא יודעים. אז אנחנו מסתובבים ברחוב, אנשים גיבורים, ואם אנחנו רק הולכים ברחוב ומחייכים לכולם, ברגע אתה פשוט יכול לשנות. ואתה אומר, אוקיי, אז יחשבו עליי שאני מוזרה. אוקיי, ואז מה? עשיתי לבן אדם טוב? מה אכפת לי מה חושבים עליי? בואו, למה זה כל כך מלא בדברים רעים, שאין לנו שליטה עליהם? אני, כהורית, לא יכולה להשמיד את החמאס. מה שאני יכולה, זה לעזור לאנשים להתמודד עם הכאב שלהם. ומה שאני יכולה זה לקחת מישהו שהיה לו יום גרוע, להגיד לו איזה בן אדם יפה אתה, וברגע אחד זה פשוט התפוגג לו כל התסכול שהיה לו. אז אני שיניתי את היום של מישהו בזה שפשוט אמרתי את מה שאני חושבת גם ככה. וואו. ותראה כמה טוב זה עשה לו. ואם הייתי אומרת, מה, אבל מה הוא יגיד, מה זה? למי אכפת? אנחנו פה בשביל לעשות טוב בעולם הזה. ולפעמים אנחנו פשוט כאילו אומרים, אוקיי, זה כמו שהנה, מישהו אומר, למה אני אגיד לי, יש לי פתאום שאני אוהב אותה? מה הקשר? כאילו, זה מוזר. אני אגיד לחבר, איזה אדם מדהים אתה. כאילו, אחי, מאיפה נפלת עליי? למה אנחנו לא אומרים את הדברים האלה? למה אחרי שמישהו נהרג פתאום כולם, איזה אדם מדהים ואיזה מיוחד הוא? כאילו, למה אנחנו צריכים לאבד בשביל זה? למה לא פשוט להגיד לאנשים, איזה אדם מדהים אתה, דניאל, שאתה עושה דברים חשובים ובאמת מועילים בשביל העולם, ופתח שיח על דברים חשובים. אז אני אגיד גם על הצד שלי, שאני לאחרונה מרגיש שאני בקו הדק בין להפיץ גם רע בעולם בעזרת הפודקאסט. ואני צריך ממש להכווין את עצמי לשם כל בוקר, זה קשה. נכון. ולזה אני הייתי שמח לשמוע מה יש לך להגיד, אבל פשוט מה שאת אומרת, נראה לי פוגש אנשים באוזן שלהם על... זה... את אמרת בהתחלה, אני לא רואה סבל. זאת אומרת, אני לא חיה עם סבל. אני לא חיה, כן. לא חיה עם סבל. מה זה אומר? את אומרת, אני כן רואה דברים קשים, אוקיי, אני לא יכולה לשלוט בזה שיש חמאס, אבל מה אם הקיום של סבל בעולם בכללי? אני חושבת שזה ההבדל בין לשרוד ללחיות. סבל, אתה שורד. בן אדם עכשיו שחולה סרטן, והוא בסבל אינסופי, הוא סורייבר, הוא שורד כרגע, אני שורדת, אני עוברת היום. יש הבדל מאוד גדול בין לשרוד את החיים, ואגב, אני מכירה המון המון אנשים שהם שורדים. כן. שהם אנשים שהיום יום שלהם זה מלחמה לקום להכין קפה. כאילו, לקום, אנשים, אני מכירה מאוד ממחלקות פסיכיאטריות, אני כל היום מסתובבת גם שם. כן. מקומות מאוד מורכבים, אז זאת אומרת, יש אנשים שהם באמת על לשרוד. וממש עכשיו היה זה מישהי שעשית, השיחה ממש, ממש מהותית, בדיוק על זה. וואי, זה ממש, יש לי צמרמורת, כאילו. כי זה ממש היה למקום של, אני לא רוצה שתשקיע את כל האנרגיה שלך על לשרוד. אני חייבת לא כל היד של החתכים, כאילו, ו... מה זאת אומרת, חתכים? חתכים, כאילו, היא רוצה לסיים את החיים שלה כבר מזמן, והמחלקה שומרת עליה,
וכאילו, ואמרתי, את צריכה לעבור בין המקום שאת משקיעה את כל האנרגיה שלך על, על לעצור את זה, לבין, אני רוצה שתשקיעי את כל האנרגיה בלמצוא לך נקודות אור להחז בהם. תמציא לך למה לחיות, לא למה לשרוד. כי לשרוד זה קשה. לקום כל בוקר, אמא, זה התיק שלי, איך אני מתמודדת עם זה, זה קשה. אם אני כל היום אחשוב איך אני מתמודדת עם כל הכאב שאני עוברת בחיים, אני לא אצליח לקום מזה. למה? כי אני מתעסקת בכאב. אני רוצה להסתכל על הנקודות אור שיש לי בחיים. אני רוצה שהיא תמצא את הסיבה למה היא תמשיך. אני רוצה שהיא תחשוב על הבעל שהיא תמצא, ועל הילדים שהיא תביא לעולם. אני רוצה לחשוב איתם על הטיול הגדול שהיא תעשה. אמרתי, אדמי את עצמך מנגנת עכשיו על גיטרה בכנרת. זה מה שאני רוצה שתדמייני, ובזה תאחזי. לכן אני חושבת שמה שאני אומרת על הסבל, יש רוע בעולם. אני לא מתעלמת ממנו. אני גם נותנת לו מקום. לכן אני אומרת, אני בוכה. אני בוכה המון. זה חלק מזה לדעת, להגיד, אני עצוב עכשיו. כואב לי עכשיו. אני יכולה להגיד, כאילו יום אחד אני כזה במיטה לא יוצאת, היום אני בדיכאון. תנו לי להיות בדיכאון. מחר אני יודעת שאני אמשיך. כי יש לדעת להגיד, אני בכאב עכשיו. אבל זה לא מה שאני סובלת. סאפר, כאילו, יש משהו בסבל שהוא, אתה מכניס את עצמך לתוך משהו. יש פה משהו קשה לשמוע, שאת אומרת לבן אדם, הסבל שלך הוא בידיים שלך. אתה עושה את זה לעצמך. אבל זה נכון. זה נכון. כאילו, את לא בחרת. זה יותר מזה, זה מישהי שעברה המון דברים קשים בחיים שלה, באמת המון. ואם אתה תשמע, אתה תגיד, אימא לי, וואו. ולומד לך, היא אחת האנשים הכי חזקות, והיא אצילית, והיא מדהימה בצורה ש... יש לה כוחות פי מיליון, אגב, יותר ממדי, כאילו פי מיליון. היא בן אדם מטורף. והיא פשוט נכנסה למוד שלה לשרוד עכשיו. ואמרתי לה, תקשיבי, הרע, הוא ימשיך, אוקיי? רע יבוא. זה החיים שלנו, יש לנו רע בחיים, יש רע במציאות, וזה אנשים רעים, שהם בוחרים ברע. עד עכשיו בוחרת מה את עושה עם זה? את יכולה להגיד, אני מסכנה, החיים שלי נוראים, יש לי את כל הנתוני חיים הכי גרועים שאפשר, ואת יכולה להגיד, אוקיי, אבל זה החיים שלך כרגע. מה את עושה עכשיו? זה כבר שלך. תאשימי את כל העולם. את בסוף תחליטי אם לקום בבוקר או לא. אם להרוג את עצמך או להישאר כאן, זו החלטה שלך. אז בסוף תוכל להשאיר את כולם, וזה, ואת הכי צודקת, כי היא באמת עברה סבל ברמה הכי גבוהה שיש, באמת. אני לא מכירה הרבה אנשים שעברו את מה שהיא עברה. ועדיין, בסוף היא בוחרת. בואי, עם אותו ניצול שואה, שלא נשאר אף אחד מהמשפחה, הוא נשאר לבד, אחרי עינויים, ומה הוא לא עבר שם. אם אותו ניצול שואה בחר לקום ולחיות, כולנו יכולים, וזה הבחירה שלו. וצריך להאמין שזו בחירה שלנו, ויש סבל בעולם, אנחנו לא מתעלמים ממנו. אבל אם אתה מעמיק בו ושוקע אליו, או שאתה קם ממנו, זה כבר עניין שלך. לי ממש עוזר, נניח מה שאת אמרת עכשיו, של יש את הניצול שואה שקם, ומה יש לך להגיד לא? זאת אומרת, מה התירוץ שלך? אני הרבה פעמים שואל את עצמי את זה. מה, איזה תירוץ יש לך להיות היום בבאסה, להיות בסבל? מרתק, אבל... אוקיי, עדיין יש לי את הדבר הפתוח שלא נכנסנו אליו, של המסר שלך בכל, ברוב הפלטפורמות הוא לא זה. אז מה? אז מה הוא? מה המסר? זאת אומרת, יש לך את האג'נדה הפוליטית והאג'נדה הקהילתית והחברתית והמדינית, ואת מאמינה בצדקתה של מדינה יהודית במקום הזה, יש לך דעות נחרצות. זה לא מעסיק אותי, זה כמו שמישהי בא לי, עכשיו הייתי הרצאה לסטודנטים, ואז מישהי אמרה לי כזה משהו, וואי, אני לא מבינה אותך, כי אני לא מבינה למה את לא כועסת, ולמה את לא נלחמת במדינה, על כל מה שהיא עשה, וכאילו כל זה. אז אמרתי לה, אוקיי, רגע, בוא נפרוט את זה לאט לאט. אמרתי לה, כי היא אמרה, כי אני ממש כועסת, כי היא נפגעה גם מטרור ודברים. ואז אמרתי לה, בוא נפרוט את זה. קודם כל, ממש מותר לך לכעוס, וזה הכי לגיטימי בעולם, אני מבינה אותך לגמרי, קודם כל. כי בעיניי אין מה נכון או לא נכון. יש אחד שמתמודד עם זה ככה, יש אחד שככה, יש אחד שמותר לגמרי לכעוס. אני אומרת, זה מה שאני מאמינה, אני פועלת לפי מה שאני מאמינה. אמרתי, עכשיו אני יודעת. זה שבעיניי, זה שעכשיו אני אלך ואשקיע את כל האנרגיה שלי בכנסת, וללכת לדבר שם, וללכת להפגין שם, אני יודעת על עצמי שזה לא מה שישנה. אני יודעת היום, שאם אני אסתובב ויגיע, ויש לי בחמישי נחת לשני ניחומי אבלים של חיילים שנפלו, שביקשו שאני אגיע למשפחות לחזק ולעשות מה שאני יכולה, אני יודעת שזה שאני אגיע אליהם, וזה שאני ארצה עכשיו לעוד 1,000 איש בשבוע שאני נפגשת איתם בהרצאות, ואני יודעת שאני אקדם את הספר באנגלית, זה הדברים שבעיניי ישפיעו הרבה יותר טוב בעולם. מאשר המלחמה הזאת. ואני חושב שבעולם אנחנו כל הזמן מחליטים במה אנחנו משקיעים את האנרגיה. וכמו שאמרתי, בין הלשרוד ללחיות, זה גם כאן. כאילו בסוף אני אומרת, האם אני משקיעה את המקום, את המלחמה שלי על הדברים הפוליטיים, שאולי אגב זה נכון, ויש אנשים שאולי יש להם באמת יכולת להשפיע בתחום הזה, ולכו על זה. אני יכולה להגיד לך אגב, בכנות, ששלוש מפלגות הציעו לי לרוץ בהם, שמאלנים וימנים, עם כל הכיוונים, גם מרכז,
באתי להגיד, את נראה לי אחת כזאת שיש לך את היכולת להשפיע. נכון, ואז אני שוב חוזרת לנקודה במה, איפה ההשפעה הכי נכונה. משקיעת האנרגיה. בדיוק. ואיפה ההשפעה הכי נכונה גם. אם היו אומרים לי היום, את נכנסת לכנסת ישראל, ואת תשפיע בצורה הכי מדהימה, הייתי עושה את זה. אבל היום אני יודעת שזה כל כך מלא בפוליטיקות, וכל כך אתה מוגבל שם, וכל כך הרבה דברים, מה שהולך שם כרגע, לא מקשה שיש לנו כל כך הרבה מנהיגים במדינה הזאת. אני לא מוצאת יותר מדי אנשים שאני מאמינה בדרך שלהם, ובאיך שהם פועלים, ובמה שהם אומרים. אז אני מרגישה שזה לא המקום הנכון לי. אם הייתי חושבת, הייתי עושה. גם לשבה, אם לא הייתי מאמינה שיש לי מה להביא להם, לא הייתי מגיעה לשם. אני חושבת, איפה אני? אם אני מועילה להם, אני אעשה את זה. ואני אלך לישון הרבה יותר מאוחר, ויהיה לי עמוס בטירוף, אבל אני אעשה את זה כי יש לי כאן את ההשפעה הזאת שהיא חשובה. תבין, אז מבחינתי, אני כל הזמן בוחנת איפה ההשפעה שלי הכי טובה? איפה אני יכול להשפיע ולשנות? אפילו מה התפקיד שלך בעולם. ממש. ואז מה הוא? הוא בעצם להראות לאנשים את הטוב בעת משבר. אני חושבת שכן, אני כאילו מרגישה שאני סוג של מומחית להתמודדות. כאילו, ככה אני רואה את זה. כאילו, מומחית להתמודדות, כי אני מתמודדת עם מחלה, שאגב, עם מחלה סיוטית, כאילו, סתם זה פשוט גילוי נאות שזה פשוט סיוט. אבל הנה, גם אגב, במחלה הזאת, יש לי קטע באינסטגרם, שכל פעם שאני מחליפה המכשיר, יש לי את המכשיר הזה שאני צריכה להחדיר לגוף כל 6 ימים, עם מחדיר גדול ומחת גדולה, ותעשה תירוי שאתם לא רואים, שמחובר לי עם צינורית לגוף, ועם מחת, ואני צריכה להחדיר כל 3 ימים. לא, כאילו לא נעים בכלל, וכל פעם שאני מחליפה, אני כזה מצלמת לאינסטגרם, כותבת אמן שלא יחב, כי הלווה שזה לא יחב, ואז אני מוסיפה אשטג, תודה שאני פה. כאילו מין תזכורת לעצמי, שמחלות כרוניות, פעם אנשים פשוט מתים מהם. אז כאילו, היי, לפחות אני חיה. כאילו, ותראה איך כל הזמן אנחנו חיים בציר הזה. כן. אז אני מרגישה שזה דברים שהם עבודה שלנו. ואני לא באה להגיד לאנשים, אין רע בעולם, הכל בסדר, אתם יכולים להיות מאושרים, החיים האלה אחלה, הכל מדהים. לא נכון. אני אומרת בהרצאה בצורה מאוד ברורה, החיים האלה יש בהם המון רע. הנה, תראו את החיים שלי, כאילו, איבדתי המון. אבל בתוך כל זה אנחנו יכולים ליצור לנו את הדברים הטובים בחיים, אנחנו יכולים ליצור לנו את המשמעות שנותנת לנו כוח לקום בבוקר. תבין, אז אני כאילו משמעות שנותנת את כל הכלים לך אתה יכול לחיות בעולם, ולחיות בטוב אפילו. כאילו, ולרצות לקום. יש משהו במילה התמודדות שהוא קצת לשרוד? לא. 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 אז מה הכלים האלה שאת... כי לשרוד אתה בהישרדות תמידית. להתמודד, אתה מתמודד עם משהו. לקחת משבר, אתה מתמודד איתו. אתה יודע, אתה לוקח משהו... זה ספין חיובי על המילה. בדיוק, אתה לוקח את החיים, איך אני מתמודד איתם? איך אני מתמודד? זה או קם או נופל. או ממשיך או עוצר. אתה מחליט איך להתמודד עם המצב. כן. אתה מבין, התמודדות היא לא משהו ש... אם, תמיד אנחנו לוקחים את זה למקום שלילי, אבל התמודדות יכול להיות גם עם סיטואציה מדהימה בחיים שלך, שאתה לא יודע איך להתמודד עם האושר הזה. כן. תכלס, כשאני חושב על החיים שלי, רוב הרגעי אושר שלי היו במהלך כמיהה למשהו. זאת אומרת, בעת התמודדות כלשהי, עם איזו מטרה ששמתי או משהו כזה. כן. אז... אבל באמת קשה לאנשים לעשות את הסוויץ' בין להסתכל על הטוב ולהסתכל על הרע. ואני חושב שאני מוצא פה הרבה מהביקורות שאני מקבל והתגובות, שאנשים ממש בתוך הרע ורוצים לא לקום מזה, רוצים לפתור את זה בחוץ ולא בפנים, לא לקחת את הבחירה הזאת. נכון, להאשים את כל העולם. כן, זה המוד כרגע נראה לי בחברה. קודם כל, אני חושבת שזו הסיבה שכאילו גם הרצאות, תקשיב, במלחמה עשיתי 30 הרצאות בחודש. כאילו, זה מטורף. הייתי כאילו בעומס משוגע, כי אנשים רוצים להשתנות. אנשים רוצים לשנות משהו, אנשים רוצים להצליח להבין איך הם יכולים לחיות ויותר נורמלים עכשיו, כי אנשים כבר מרגישים שזה אין אוויר. ככה אנשים אומרים, אין אוויר. ממש. ואני חושבת שאני, כאילו, אנשים בסוף ההרצאה כזה אומרים לי, תקשיבי, את שינית לי, כאילו, את שינית לי את החיים. ואני אומרת, זה נשמע מוגזם, אוקיי? כאילו בינינו. זה שינית חיים בהרצאה של 1.5 שעה. כן. ולאט לאט אני שומעת את זה שוב ושוב. הוא אומר לי, תקשיבי, את שינית דיסקית. כאילו, את שינית לי את הראש. מה בדיוק השתנה להם לדעתך? הוא אמר, אם, לא יודעת, אפילו סתם. גם, הוא אמר, כל אחד הזה נוגע, זה מטורף, אתה יודעת, אני מרצה, 500 איש בקהל, 300, תקשיב, 300 מחכים בתור בסוף, כאילו, מטורף, באמת זה מטורף, כאילו. וכל אחד זה נגע במשהו אחר לגמרי, וכל אחד בא ואומר לי בסוף, תקשיבי, אני ראיתי, את דיברת אליי. את דיברת בדיוק אליי, אני הייתי צריך לשמוע בדיוק את המילים האלה. ואתה אומר, מה הסיכוי ש-500 איש בקהל וכל אחד מרגיש שזה היה בדיוק אליו? ואני מרגישה שמה שאני עושה, אני מגיעה לעומק של ההתמודדות, ואני לוקחת לצדדים הכי אישיים של המלחמה שלי, של ההתמודדות שלי, ואתה רואה איך אחד, זה שכשבן אדם מת,
עולה למעלה, הוא במקום טוב, זה מרגיע אנשים, ואז רגע, אנחנו צריכים עם זה, ואם אנחנו נשארנו, צריך אותנו כאן. אז פתאום מישהי, שהיא כבר עם נטיות אובדניות הרבה זמן, אומרת לי, רגע, פתאום מבינה שצריך אותי בעולם. פתאום אומרת, אני לא חז לקחת את זה, אנשים נלחמים על החיים שלהם, ואני אקח את החיים שלי, אז כאילו משהו משתנה שם. ומישהו אחר אומר, וואי, ישמתי את כל העולם, כל החיים. הוא אמר, איפה אותי, כאילו הייתי, כל החיים הוא הסתובב, ואין בתי אומנה, לא על ההורים כל כך, גדל בלי הורים, עניינים. וכזה, כל חמודה כזה, אז כזה סטלן. וכאילו, והוא אמר, פתאום אני כאילו, בוא נתפוס את עצמך בידיים, נשמה, זה בידיים שלך. וכאילו פתאום תורך כל אחד, זה נוגע לו בדברים שלו. וזה לא משנה שהוא לא חייב לאבד אף אחד מהמשפחה, זה לא הסיפור. כן. הסיפור הוא התמודדות של כל אחד, ואיך כל אחד משהו משתנה, ופתאום אתה אומר, וואלה, אני אחראי על החיים שלי. ואיך אני יכול לשנות הכל? הרי כל, מה התסכול של כולם? גם במלחמה, גם באובדן, אני חושבת שבעיקר חוסר אונים. בן אדם מרגיש, נכפתה לי מציאות קשה, ואני לא יודע איך להתמודד איתה. לעזאזל, אני לא יודע איך קמים בבוקר. ככה אנשים אומרים לי, איך קמים בבוקר? ופתאום אני אומרת, אתה מחליט איך תקום בבוקר. פתאום זה כזה, מה? רגע, אני אחראי, כאילו, כן. החיים נופלים עליי, אני כועס עליהם. פתאום זה אצלי, כאילו, אנשים, זה סוויץ'. ממש, קשה, קל, קל להדוף את זה. ממש, אבל נראה לי המכנה המשותף של כל מה שאמרת, זה בעצם שאת נותנת כוח. אני אמרתי, מעוררת השראה, זה בעצם זה, את מקשיבים לך ומקבלים כוח להפסיק להאשים ולפעול בעצמך. ולקחת אחריות על החיים שלנו. כן. כאילו, זה נראה לי וגם, כאילו, אם אתה תהיה עצוב, שמח, בדיכאון או לא, זה החלטה שלך. וחשוב לזכור את זה. אתה מבין? כי אנחנו כל כך במקום של עשו לי. עשו לי, לקחו לי. ובוא, אני הכי יכולה להיות שם, אגב. כאילו, בוא, בשביל המדינה הזאת, אשכה, איבדתי שלושה אנשים במשפחה המצומצמת שלי. זה מטורף. כן. בסוף, אני מתמודדת עם זה יום-יום. אני יכולה הכי להיות במקום הזה. אבל אני בוחרת. ובא לי להיות בטוב. את באמת מתמודדת עם זה כל יום? 24/7. באמת? תקשיב, סתם, אפילו עכשיו היה לי איזה אני עובדת עכשיו על פרויקט מטורף בינלאומי. תקשיב, אוקיי, זה גאוני. וואי, אני אספר לך, אתה תהיה מהראשונים ששומעים על זה. אני והמאזינים. אתם יודעים, כן, אתם חברים, גם אתם. תתכונן לזה, באמת, תקשיב, זה פרויקט מטורף. מדהים. תקשיב, אוקיי, נכון יש בעזה, נכון יש לנו מלחמה בעזה כרגע, ובצפון יש לנו מלחמה בארץ. יש לנו את המילואים ניקים, נכון? כל אחד פועל בגזרה שלו, הוא בחטיבת שריון, הוא גבעתי, הם צנחנים, כל אחד בזה שלו, נכון? אנחנו באים ואומרים, רגע, מה קורה בעולם? עכשיו, אני מרצה בעולם, חזרתי עכשיו מקנדה, הייתי לפני כן באריזונה, ניו יורק, קיצר, ממש מסתובבת, ואתה קולט אנשים חסרי אונים. יש שם אנטישמיות משוגעת, כאילו, ומרגישים שההסברה לא מספיק טובה, ואין מענה, והמצב פשוט קטסטרופה מטורפת, וכל ההפגנות של הפרו-פלסטינים. ומה שאנחנו אומרים, אני עובדת עם עוד מישהו, משה קלוגפט, אתה מכיר אותו בערוץ 12? כן. יועץ אסטרטגיות, יועץ בכללי, הוא לאיזה 10 ראשי ממשלה בעולם, כאילו, בן אדם מטורף. בקיצור, וביחד, מה אנחנו אומרים? תקשיבו, יש לנו מלא יהודים בעולם, כולם רוצים לעזור, אף אחד לא יודע איך. אנחנו מקימים צבא של יהודי העולם. בואו נקים צבא. יוסף חדד עושה הרצאה, יוסף חדד מעלה סרטון, בואו כולנו, עכשיו יש קבוצות וואטסאפ של כל האנשים מכל היהודים, מכל העולם, שברגע שמורים סרטון, כולם מפיצים את זה אצלם. כן. ועכשיו רואים פוסט של בן החדיד, כולם נכנסים לריפורט, לדווח על זה. כאילו צבא מטורף שכל אחד מה הוא עושה? 5 דקות ביום. יש לך 5 דקות ביום? 5 דקות ביום אתה יכול לעזור לישראל, אשכרה. מה עושה בחמש? 5 דקות ביום, יש לנו אפליקציה, בעזרת השם, כל ערב בשעה 9 אתה מקבל 5 משימות. אחד, נגיד עכשיו בלחדיד אלתה משהו, אני נכנס לדווח, ושולח לך קישור, אוטומטית אליי נכנס לדווח. נגיד את האושיות רשת, היה עכשיו פיגוע בקנדה, תעלה אז הסרטון, תשתף, שלח אלינו תוך רגע זה גם לכל האחרים, מגיע אליהם. כל אחד, יש הפגנה פרו-פלסטינית, בואו כולם. עכשיו בשעה 7 במונטריאול, כולם מגיע. תקשיב, פשוט מטורף, מה זה דורש ממך? 5 דקות ביום. אתה עורך דין, בוא תעזור בתחום המשפטי. אתה יועץ תקשורת, בוא תעזור. בוא, אתה טוב, אתה ורבלי, בוא תתראיין ל-CNN. אתה מבין? כאילו כל אחד, ותקשיב, זה לבנות פשוט צבא, הרי מיליון ארגונים מדהימים של הסברה, מיליון, באמת מלא. כן. אבל כל אחד פועל לבד, כל אחד בנשק יורה, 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 וזה מעולה. בוא נבנה צבא. בוא נכוון את הנשק למקום אחד. מדהים. תקשיב, זה פרויקט מטורף, אתה לא מבין. קיצר, עם אנשים טובים, לא, זה מדהים, אני אגיד לך משהו מהר. האם את מכירה במקרה את אלה קינן, אלה קינן? בטח, בטח. אז היא, כן, הייתה פה, והיא תהיה פה שוב בקרוב, ובעצם היא מצאה דרך להתמודד עם הבעיה הזאת בעזרת לפרוץ את האקו צ'יימבר, ככה היא קרא לזה. אקו צ'יימבר? זאת אומרת, יש תיבת תעודה של מי שמאזין, מי שצריכה את המדיה החברתית, מגיעה אליך באופן נורא מתורגת, ולפרוץ את זה, זה המשימה שלה. נכון. היא קיבלה את זה עכשיו משואה על ההצלחה בזה. היא מדהימה, בכלל היא עושה עבודה מדהימה. כן, חבל הזמן. אז אוקיי, שתיכן נראה לי מה שיפה זה שבעצם לקחת את
את ההתמודדות הזאת שאנחנו כולנו עוברים, ולעשות היא בעזרתה משהו. טוב. אז את הרי לא בלשרוד. אז מה החלומות בעצם? לאן את רוצה לקחת את הספינה? וואי, אין לי מושג. תקשיב, זה מטורף, כי אני כאילו בן אדם מאוד שאפתן מצד אחד, אני כאילו מאוד רוצה משהו פשוט חותרת אליו, ומצד שני אין לי כאילו, אני מתבאסת שאין לי איזה חלום, אין לי איזה יעד, אני רוצה להיות זה, אני רוצה להיות זה, ואז אתה יודע, הכי קל, פשוט לך יעד, אתה חותר ליעד. כן. אין לי יעד. אין לך אני כזה? אני כאילו לא. אני פשוט מרגישה שאיפה שאני מרגישה שצריך אותי, איפה שאני מרגישה שיש לי איפה להועיל, אני פשוט נכנסת. מדהים. אבל כאילו גם הרצאות בחול, לא דמיינתי את זה, ופתאום פשוט התחילו לפנות פניות מחול. ופתאום אני כזה, אוקיי, אורית, תתחיל עבודה לאנגלית, כאילו, תתחיל לעשות הרצאות. והיום, תקשיב, זה מדהים, כאילו, סלבים בחול. גם הספר אמר שבעצם. גם הספר, הנה, גם זה, תקשיב, בינינו, אמרתי, אני רוצה, אני אוהבת לכתוב. ואמרתי, אני רוצה לכתוב על התמודדות, וגם הרגשתי תמיד שכאילו, סתם, אני גאה לשיבה, ואנשים כזה, איך אפשר לקום, איך אפשר, ואני מנסה להסביר ולהגיד, באמת, אבל בא לי משהו יותר מזה, בא לי משהו שבן אדם נשאר איתו, שיכול לחזור לזה. מישהי אמרה לי פעם, בא לי להקליט את כל ההרצאה, ושכל הזמן זה יהיה לי באוזן, כאילו. ואז זה לא ריאלי. ואז אמרתי, וואי, הספר, תקשיב, ספר? מסתבר? כאילו, באמת, מסתבר שאנשים קוראים יותר ספרים ממה שחשבתי. וגם זה מטורף, אני אקבל את הודעות, רוב ההודעות נראה לי, הם כזה, לא קראתי ספר 20 שנה, וסיימתי אותו ביום, כאילו. זה התגובות על הספר, שזה בעיניי מדהים, כי אני גם לא בן אדם שקורא יותר מדי. כן. לא כל כך. אבל אני באמת חושבת שזה ממש כאילו לקחת את זה לשם, אתה מבין, למקום של, הנה, כתבתי, אמרתי, אוקיי, בוא, אני כאילו עושה את ההשתדלות שלי, מנסה מה שאפשר, מה שיקרה עכשיו, תחשוב, אתה מפרסם ספר, אין לך מושג לאן זה ייקח, כן. אין לך מושג. פשוט מעניין, כי רוב כזה אנשי התפתחות אישית וזה, מדברים המון על מטרות. כאילו נכון. זה מה שצריך להכווין אותך, ואת בעצם זה לא זה. נכון. זה, הספר בא ממקום של אני פשוט צריכה להפיץ באיזשהו אופן את הטוב נכון, שאני רוצה להפיץ. נכון. כן, כאילו אני אומרת, יש לי יכולת, אני מרגישה שהדברים שאני אומרת הם משמעותיים לאנשים, הם משנים משהו, אז הנה, בוא נעשה את זה. אבל כן, את האמת שזה ממש, גם אגב, טלוויזיה, לא חתרתי לשם, לא אמרתי, אני רוצה, כאילו, פשוט דברים קרו פשוט, כאילו, לא יודעת, זה פשוט, הטוב מגיע, לא יודעת. זה נראה לך אבל משהו שהוא רק שלך, או שזה משהו שיש משהו לקחת מזה, זאת אומרת, כל אחד יכול אותו? אני אגיד לך, זה מעניין, כי אני כן מאמינה שצריך יעדים בחיים, ולפעמים מתבאסת שאין לי, ומצד שני, אני חושבת שבגלל שאני קולטת כמה חיים על השברירים, ואין לי מושג ביקרה מחר, כאילו באמת, שמע, אני זוכרת שראיתי את שאול גרלניק, שהוא נהרג אחרי שהוא היה בכוכב הבא, פתאום לכולם, אני חושבת שהבום שהיה לכולם, זה איך, ברגע אחד של תהילה, והוא בטלוויזיה, והוא זה, פתאום שנייה אחת הבן אדם לא כאן. כן. השניות האלה, אני חיה את זה. אני חיה את זה שאני נמצאת שבת עם אח שלי, הוא נוסע, ו-24 שעות אחר כך כבר אין לי אח. אני לא רואה אותו יותר. כאילו, יש משהו בשבריריות הזאת, שאתה... זה מטורף איך בן אדם שחיבקתי אותו לפני שנייה לא נמצא, ואני לא אחבק אותו יותר לעולם. זה משהו שהוא עצום. והדבר הזה, אני מרגישה שזה שאני לא מתכננת יותר מדי רחוק, אני שאומר לי, מה יהיה עוד שנה? אני כזה, אין לי מושג, עוד 10 שנים, כאילו, מי יודע אם אני אחיה עד אז, כאילו, זה בהומור כזה, שחור, אבל... אבל כי אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים כלום. ואנחנו לא יודעים. זה בעצם נותן לך להיות יותר בהווה ולהיות בהוקרת תודה. זה בהווה, בהוקרת תודה, ושוב, וזה לא שתגיד, אם הייתי תקועה במקום, היית יכולה להגיד לי, אבל תיכי, אבל את נשארת במקום. אני כזה לא, זה כל הזמן, אני רצה קדימה, כי אני גם כל יום, אני לא יודעת מה יקרה מחר. אז אני רוצה שכל היום הזה יהיה מנוצל ב-100%. יש משהו בה, כמו שאמרת, אבל עם העבר שלך והסיפורים של האובדן, וזה נותן לך את הזכות בכלל לדבר, כאילו ממש. אם מישהו מסתכל עלייך, נכון. יש לך קרדיט, יש ממש, לך רזומה. ממש, ממש. אז אבל נראה לי שזה גם אותו דבר לצד הזה, זאת אומרת, נכון, יש לך... נכון, זה גם שורט. כאילו, בסוף אני אומרת לאנשים כזה, תחיו כל רגע כאילו זה הרגע האחרון. לא רוצה לחיות כאילו זה הרגע כן. האחרון. בא לי לתכנן דברים, בא לי לחשוב קדימה. לכן כאילו, אני יכולה להגיד שאני, מבחינתי באמת, אני זוכרת אחרי שפדעי הכי נהרג, אני כזה, טוב חברים, אני לא קובעת לוז יותר משבוע קדימה. כאילו, הסוכן שלי כזה, אורית, אני סוכן כזה, אין בעיה, אבל לא מעניין אותי, כאילו. אני פותחת בתחילת שבוע את היום, אני נראה מה יש. לא מסתכלת יותר מזה, באמת. וואו. כי מבחינתי, אני כאילו, לא רוצה שכאילו, עוד שוב יתבטא לי. אתה כאילו, באמת לא יודע. אבל הסריטה הזאת, בהתחלה, זה ממש, אני זוכרת שאחרי שלומי אחי, שממש, זה היה שבת, ואז פתאום כאילו הוא נהרג בערב, זה היה לי ממש שורט, ברמה שאני באמת אמרתי, אז למה אני ממשיכה? כן. כאילו, למה אני ממשיך, אם עוד שנייה עוד מישהו ימות, ואז אני חוזר אחורה? כאילו, תחשוב איזה מתסכל, אתה ממשיך, מתמודד, מצליח לקום מהכאב, ואז כאילו, הכל כאילו, שוב שבעה, שוב, איבדנו הכל, כאילו, זה ממש לחזור אחורה. וואו. ואז כאילו, זה לקח אותי מהמקום השורט, שהיה כמה שבועות, שזה שרט אותי פשוט למען הקום בכלל, אם אני לא יודע מה יקרה מחר, למקום של ההפך, כאילו, אני רוצה לנצל כל רגע. אני באמת לא יודע, ואני רוצה ש...
כמו שאמרתי, שהנוכחות שלי בעולם שתהיה לה משמעות, ואני רוצה להשפיע כמה שיותר, ואני רוצה לחיות חיים מאושרים כמה שיותר, ואני יודעת שאם אני אמות מחר, אני לא אמות, אל תדאג, אני רוצה לדעת שהייתי הבן אדם הכי טוב שיכולתי להיות. כן. כאילו, זה בעיניי ה... כאילו, אני לא רוצה שאני אמות, ואני אגיד, כאילו, למה לא אמרת, כאילו, שמשהו יקרה, ואני אגיד, למה לא? בלי חרטות. חרטות. לחיות בלי חרטות. מכיר את השיר הזה? ברור. לא, זה גם סלוגן, כן. ממש. אבל אני שואל, ואני לא יודע כמה את מרגישה בנוח, אבל... תרגיש חופשי, כן. פשוט, האם בא לך לשתף בסיפור עצמו, של ההשתלשלות עצמה, בואי, אני אשמח יותר להיכנס, ממש להבין את ה... זה היה רצף אירועים טרגי מאוד. מאוד, כן. זה, אני זוכרת, זה מטורף, כי לפני שהוצאנו את הספר, נכון, כותבים את המאחורה? כן. הקובר? ואני זוכרת שהיה התלבטות, כאילו, עשינו את העריכות, ואז היה שלב שהציעו לכתוב, כאילו, סיפור איוב של ימינו. לפני שבדיה ואלחנה נהרגו, שתבין, כאילו גם כאן, הספר הוא ספר קשה, כאילו הוא ספר מטלטל, כאילו אנשים אומרים, אנחנו בכינו איתו, כשלא בכינו, כאילו תקשיב, חיילים בעזה נמצאים עם הספר, שלחו לי תמונות טנקים ברקע, כאילו הספר צמוד אלינו כזה, כאילו מטורף, אז הוא מאוד מטלטל, אז כאילו אפילו חשבנו לקחת את זה למקום איוב, מרוב שזה כאילו לא נתפס, וזה מטורף שנהרגו אחרי זה עוד, אבל השתלשלות היא באמת כאילו 2016, יום שישי זה היום ראשון של החופש הגדול, המשפחה שלי נוסעת לירושלים, שני אחים שלי, פדיה ותהילה, נמצאים ברכב, נוסעים איתם לירושלים, להיות אצל סבתא בשבת, אתה יודע, כאילו הכי... תמים. תמים ומתוק. ובאמת ברכב, ממש אחרי 6 דקות של נסיעה, רכב של מחבלים יורה עליהם, 29 כדורים פוגעים ברכב עצמו, תהילה אחותי מקבלת כדור בצד של הבטן, אגב, אני מעריצה שלה, של תהילה אחותי, כאילו פשוט בן אדם מדהים. כן. כדור בבטן היא מקבלת, נפצעת בינוני. אבא שלי חוטף את רוב הכדורים בראש מאחורה ובעמוד שדרה. וסיום העקיפה, אמא שלי מקבלת כדור בראש, שממש כאילו חצי מהפנים, כאילו כל זה אין לה. ממש ככה נראה נורא. והיא נפצעת אנוש, ובדיה מאחורה מקבל רסיסים של זכוכיות בידיים וברגליים. מהפיגוע הזה בעצם אבא שלי נרצח, אמא שלי נפצעת אנוש, והיא באמת שנים של שיקום ארוך, שגם, כאילו שוב, בתוך זה תקשיב, פגיעת ראש, זו פגיעה אחת המורכבות, ושנה ראשונה היא דיברה איתנו, כאילו אבא שלי חי, שתבין, כאילו, שורד ברמות, אבל ממש זוכרת את הסוויץ' שאתה עושה, כאילו, לאהוב את אמא מחדש. וואו, מרתק. פתאום אתה אומר, וואלה, כאילו, זאת אמא שלי, וזה לא האמא שהייתי רגילה. היפוך תפקידים קצת, פתאום את נהיית אמא שלה. לגמרי. בדיוק, פתאום אני צריכה להיות שם בשבילה, אני צריכה לדאוג לה. אני אמרת, אני אחזיר אותך ברשותך כן, לסיפור, כן, כן. שאמרת שמחבלים בעצם תקפו אותם, מה זה אומר? זאת אומרת, האם זה היה באיזשהו מקום עוין, האם זה היה משהו ממש לא, מכוון באיזה... לא, כביש 60, ציר מרכזי במדינת ישראל, דרך האבות, כאילו מהתנך גם, כאילו ממש דרך, זה כביש 60, זה כביש שהוא ממש מבאר שבע עד... אריאל, כאילו, וואו. ממש, ציר מטורף, בדרך לירושלים, זו נסיעה לירושלים, נסיעה רגילה. כן. אני נוסעת שם כמעט כל יום, כאילו, תולים נוסעת למרכז או לירושלים, אבל כאילו, ממש, אנחנו עוברים שם כל היום, כל תושבי יהודה ושומרון נוסעים על הכביש הזה, כן? כן. זה לא כאילו איזה משהו יותר מזה. ואגב, סתם אני אגיד משהו שזה בעיניי זה חזק, שבפיגוע הזה הם נקלעו ברכב, ואז הגיע ערבי שנסע אחריהם, והוא פשוט הצער והתחיל לעזור להם ביחד עם אשתו. עזר להם חילץ אותם, וכשהמחבלים ראו, הם ברחו. עכשיו, שומעת הציפור, לא יודעת לך להגדיר אותו, שאחרי שהערבי הזה עזר להם, אתה יודע, מבחינתנו, הציל את החיים של אמא שלי ושל שני אחים שלי, עזוב שבדיה אחי, שהיה ברכב אחרי זה נהרג, וואו, כן? שורט. כאילו, שורט, ואז הרווחנו עוד כמה שנים. אז אחרי שהוא הציל אותם, בגלל שהוא עזר ליהודים, ניסו להרוג אותו. די. וכל הכפרים באזור, איימו על החיים שלו, זרקו בקבוקי תבערה על הבית שלו, כאילו הכל כי הוא עזר ליהודים. עכשיו שתבין, זה לא שכאילו הוא היה נגדם או משהו, הוא עזר למשפחה יהודית שכלואה ברכב עם ילדים מדממים, כאילו, והורים, כאילו... כן. זה הזוי וזה אבסורדי, וזה רק מראה אגב כמה הם כל כך כאילו מלאי שנאה, וכאילו מישהו משלכם, לפני רגע הוא עבד איתכם, החבר שלכם, הוא בא ועוזר, וזה מה שאתם כאילו רוצים לרצוח אותו על זה. שבועה של חובש, שהיא בעצם, ברגע שאתה נחשף, אתה חייב... לא משנה מי, בדיוק. אתה מבין, לכן זה כל כך מטורף. ומה היה בעצם לשמוע על זה? איך הגיעה הבשורה עלייך? את בעצם אמרת שזה, אמא נפצעה ואבא נהרג, ובעצם אמא
הייתה שנה במצב ממש כן. לא טוב. מה באותו רגע, איך זה בכלל מגיע אלייך פיזית? אני נמצאת בעתניאל בבית שלי. היינו אומרים להיות אצל אני ושתי אחיות קטנות. היינו אומרים להיות אצל שלומית ואלחנן, בני דודים שלי. ובאמת כאילו תיאמנו שאני אצלם, ואז אלחנן הגיע באמת, והוא כזה בואו איתי מהר, ואנחנו כזה, מה הלחץ? כאילו שישי בצהריים, יש עוד מלא שעות עד שבת, כאילו מה הלחץ? בואו מהר. טוב, וזה, ואז אצלו בבית, לאט לאט כאילו התחילו להתאגד אנשים, ואז דודה שלי הגיעה, אחות של אבא שלי, שהיא גם גרה בעתניאל, היא הגיעה והיא בעצם בישרה לנו, שהיה פיגוע ירי, ירו על הרכב שלהם, אבא נרצח, ואמא צועה. וואי, קודם כל אתה מרגיש כאילו קרקע נשמטת, כאילו ממש. אתה כזה, אוקיי, רגע, אבא, אמא, אז למי אני מתקשר? עם מי אני מדבר? כאילו, שתבין, אתה כזה, אוקיי, מה? אתה יודע, כאילו, הורים, זה הדבר הראשון שאתה פונה, כאילו, פתאום כזה, אתה לא יודע למי ומה. ובאמת שלומית ואלחנן היו איתנו שם כל היום הזה, וגם אחרי זה לקחו אותנו לבית חולים, כי אמא ואחים שלי שם, אז נסענו כולנו לשם. שאגב, גם זה מטורף, כי כשהיינו שם, ישבנו הרי בבית של אלחנן ושלומית, ואלחנן, זה אלחנן קלמנזון, הבן דוד שנהרג בברי. כן. שתבין, שזה כאילו, שתבין כמה, כאילו... השאול רודף אותך. זה מטורף, גם אני זוכרת, כשאני התחלתי את ההרצאות, סיפרתי על אבא, מה זה לאבד אבא, ואיך דווקא מהאובדן, כאילו, כן. לקחתי את זה לאור מיכאל, ולהקים טוב, ופה זה התחיל. ואז נוסף לי שלומי, אחי. שכאילו, בוא נעבור עכשיו גם לשלומי, כאילו, אחרי שאיבדנו את אבא, ואתה יודע איך שהצלחנו למצוא את הדרך, לקח זמן, כאילו, זה היה מורכב מאוד, ואתה יודע, גם כל המשפחה, אנחנו 10 ילדים, אוקיי? כן. זה המון, אנחנו מאוד שונים אחד מהשני. יש לי אח אחד עם כיפה גדולה, ואח אחר עם קעקועים מגילים, שער ארוך, כאילו, אנחנו משפחה סופר מגוונת, מגילים. כאילו... כן, אנחנו משפחה ממש זה. הקעקועים, מתכוונת. כן, כן. יש לי, גם אחותי, יש לה קעקועים. אתה יודע, מה זה יפה, יש קעקועים, מה זה יפים? אבל אני בכלל לא אעשה, כי אני לא. אבל תמיד אני רוצה ליצור לעצמך דברים יפים. כן. אז אנחנו כאילו מאוד שונים, וזה מטלטל, באמת מטלטל את הכל. אז עד שהצלחנו, זה היה בעצם שישי בלילה, שלומי אחי, כאילו הוא היה מפה בגבעתי, השתחרר כדי להיות יותר עם המשפחה, אחרי שנים בקבע. ואז הוא נסע לעבודה שלו במוסד, במשרד הביטחון. חבורה של צעירים בדואים נסעו על 180, בלי רישיון, בלי אורות, בכביש 6, ופשוט פגעו בו. מה? עכשיו, כאילו גם, הנה, אתה יודע מה? אני לא מתעסקת כמעט בכעס, במה אנשים, מה זה. אבל יש משהו שאתה אומר, איך הגיוני, מה שקורה בכבישים שלנו בארץ, זה פשוט הזיה. באיזה עולם, ילדים בני 17, שאין להם רישיון, נוסעים ועושים חיים של בן אדם. כן. כאילו, שתבין, שלומי אחי, אלו 3 ילדים. אחד בן 10, 5 ואחד 3 חודשים. זאת אומרת, אשכרה, לילדים האלה נהרסו החיים, כי איזה אחד החליט לנסוע בלי אחריות, בלי... כאילו, אתה אומר, זה סורצה, וכמה, אני חושבת שבעניין הזה גם הייתי גם באיזה כמה קמפיינים של זהירות בדרכים, של תהיו טובים, של כאילו, בונה, חברים, כאילו, אנחנו צריכים להירגע בדרכים, זה מטורף. כן, אבל פשוט הסבירות שבמשפחה אחת כל זה יקרה... זה היה, ממש. זה אני לא מבין. כאילו, האם זה רנדומלי או שאלוהים בוחן אתכם? אתה יודע מה זה מעניין? כי פעם הייתי חיה באיזה מציאות של כאילו, הכל זה ניסיון. כן. אתה מכיר את זה? בטח. ככה, כאילו, הרבה אנשים חיים ככה, שזה כאילו ניסיונות. הנחתי שאולי את ככה רואה את זה. אני לא. וואלה. אני ממש לא. כאילו, שזה מעניין. כי פעם כן. לפני כל האירועים, כן, הייתי חושבת שהכל זה ניסיון שאנחנו רוצים להתגבר עליהם. אבל שאני אומרת, נראית, זה לא מפחיד שכאילו, מה המשפחה שלכם? כאילו, בוא נה, תראי כמה רע רודף אתכם. ואני כזה, זה לא הרע שרודף. אני פשוט גדלתי עם אנשים מדהימים, באמת מדהימים, אני מוקפת באנשים טובים. ואומרים תמיד שכל הטובים הולכים? כן. אתה מבין? כאילו, אני זכיתי שאבא שלי שהיה בן אדם מדהים, כאילו ברמות, נגיד היום אחד הדברים שהוא הכי חסר לי, התייעצויות, דברים גדולים שאנחנו עושים, זה חסר, כאילו. זה הדברים של היום-יום, אני יכולה להגיד לך שכשאני בוכה ברכב, כאילו כשאני חוזרת הביתה, זה מימים שאני אומרת, בא לי לדבר איתו, בא לי לשתף אותו. זה דברים גדולים בעולם שאני יודעת שהוא היה גאה בי על זה, ואין לי את האבא שיהיה גאה בי. כי את הדברים הבסיסיים, בן אדם צריך את המישהו הזה שיהיה גאה בו, וזה אבא שלי היה בחיים שלי. אז כאילו זה באמת חסר, לפעמים אני אומרת, אבל אני זכיתי. אני זכיתי לאבא המדהים הזה שהוא היה אבא שלי. יש לי חברים שגדלו בלי אבא כל החיים שלהם, בכלל לא יודעים מה זה אבא. אז נכון, אבא שלי לא כאן, אבל זכיתי לו. כל כך הרבה שנים שספגתי, קיבלתי, אז הנה, זכיתי לזה. וגם אח שלי, וגם בן דוד שלי, וגם... כאילו, בסוף זה עניין של הסתכלות, תראה גם איך הכל לא, כאן בראש כן, בסוף. זה לא ניסיון, אלא זה עצם זה שאתם אנשים טובים, וזה מי ש... זה להיות מוקף אנשים טובים, אז כן, אנחנו מבינים שאנחנו גם אולי צריכים לאבד. ושוב, וואו, אני חוזרת... וואו, זו הסתכלות גם חזקה. כן,
כן, שאני מוקפת, אני אומרת לך, באמת, אתה תראה את המשפחה שלי, יש לי משפחה באמת מדהימה, באמת, באמת אני אומרת, אני מוקפת באמת באנשים טובים, באמת. אז אתה אומר, אוקיי, אז רגע, מה עדיף? להיות עם אנשים פחות, ואז כי... זהו, לא יודעת, אולי. לא יודעת, ממש. כי אמרת, זה היה הבן דוד, זה היה ב... והבן דוד שהיה איתנו, שהודיע לי על האבא שלי, זה בן דוד שנהרג בברי, אחרי שתקשיב, הוא הגיע לשם, בלי... הוא היה בן 42, אוקיי? זה לא חייל בן 20 ומשהו שהולך, כאילו, אתה יודע, כי צריך ואני יכול לעזור. זה בן 40 ומשהו, שהולך עם אח שלו, מנחם בן 35, והיא תהיה לאחיין שלהם, שהוא בן דוד שני שלי, כאילו, בן 23, ופשוט מגיעים לברי. פשוט מתחילים להיכנס, עכשיו פשוט חותרים למגע, מתחילים להתכנס לתוך היישוב, לתוך הקיבוץ, בלי לחשוב פעמיים. עכשיו, שתבין, כל החיילים שבכניסה, כולם לא יודעים איך לנהל את העניין, מה קורה, אף, אני לא ידעו איך להיכנס. עכשיו, בוא, בינינו, כולנו, איך שיש בערב, ולא כולם כאילו כבר מחוסלים, וכל האנשים בחוץ. וזה היה מטורף, והם הגיעו בשש בערב, נכנסו לבארי. אתה יודע, מה זה? תחשוב מה זה. 16.5 שעות, הם רק 3 אנשים, בג'יפ של 4 מקומות, הם הצילו יותר מ-100 אנשים. 20 תינוקות שהם הצילו. זה משהו שהוא לא נתפס, זה משהו שהוא באמת מטורף. שתבין איזה אנשים, אגב, מיוחדים הם, כאילו באמת. וכשאלחנן נהרג, אגב, אלחנן הוא לא בן אדם שימות, כאילו, הוא בן אדם כזה שהוא ארגן לנו את כל הלוויות, כל השיבות, הוא כאילו הכי מנהל את העניינים, אתה מבין? הוא כאילו הבן אדם שאף אחד לא דאג לו, באמת לא דאגנו לו, לבדיה אחי אגב דאגתי, היה איזה מקום שאמרתי, כאילו מתאים לו למות, הוא כזה, כאילו בלוחמנות שלו, אלחנן זה כאילו הוא לא בן אדם למות. מתאים לו למות. וואי. אמירה. אז היה, כן. מה זה אומר? זאת אומרת שהוא כזה ראשון לרוץ, חותר למגע. אתה מכיר את האנשים האלה, שאתה אומר הם הראשונים להכל, הם אז... כאילו יש אנשים שאתה אומר יותר מזה, כאילו זה כמו שאנשים שאלו את אמא שלי, למה חתמת לו? לא התחייבת, הוא לא היה חייב. אגב, אמא שלי אוכלת לו סביחים על זה, כאילו אם לא הייתי חותמת לו. ואז היא אמרה, מה שאני יודעת, שאם לא הייתי חותמת לו, הוא היה כועס לכל החיים. אז אני לא הייתי יכולה לחיות עם זה, גם. אז כאילו, אתה יודע, זה התלבטויות של אימא, אבל בסוף זו האמת, שכאילו בסוף זו בחירה של בן אדם, ויש אנשים שלא משנה מה, הם מסתערים, והם ילחמו. ובוב, דייה, היה לו את כל הסיבות לא להיות שם. ובבחינתו, צריך אותי? אני יודע שיש לי חיילים שצריכים אותי שם? אין אופציה לא להגיע לשם. והוא ממש, הוא נכנס עם 4,000 חיילים הראשונים שנכנסו לעזה. עכשיו, כשאתה אומר, מה הסיכוי? שגם בדיה ימות, שתבינו, כשהקציני נפגעים הגיעו אליי, אני זוכרת שהוא אומר לי, את הורית? ואני אומרת לו, כן, הוא אומר, בדיה הכי נפל בעזה. ואני אומרת לו, אתה משקר לי. אתה משקר לי, כי זה לא הגיונית סטטיסטית, זה לא הגיונית. זה לא הגיוני, ואני ממש מסבירה לו שזה לא יכול להיות. אבא ב-2016, אח ב-2019, אלחנן הרגע נהרג בבארי, לא יכול להיות שגם עוד אח. אמרתי לו, זה שובר את כל הסטטיסטיקות. כאילו, יש פה משהו לא הגיוני. ואני חושב שגם במדינה, כששמעו בדיה מרק, מלא אנשים, אמרו לי, אורית, לא בכינו מתחילת המלחמה. שמענו בדיה מרק, אמרנו, לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה באמת לא יכול להיות. זה באמת לא יכול להיות. ואז אתה מבין גם כמה הוא בסוף בוחר בפינצטה, ויותר מזה, הוא מדייק הכל. וואו, הוא יודע מה הוא עושה שם. בוחר בפינצטה, זו הסתכלות. אז אני ברשותך, אשמח לשאול. את אמרת, הצבעת למעלה ואמרת שהוא עובד בדרכים משלו, ואת... נכון. איך את שומרת על אמונה בתוך כל הדבר הזה? אני חושבת שכשאנשים שואלים אותי, כאילו תמיד כזה, זה איך את שומרת על אמונה, וזה גם האם, כאילו, איך אפשר להאמין עדיין, כן. שקורה כל כך הרבה רע, ואני מרגישה שהאמונה שומרת עליי. כאילו, אם לא הייתי מאמינה שיש פה איזה משהו שהוא הרבה יותר גדול מזה, ושזה, אתה יודע, אנחנו חלק מהיסטוריה של עם, וחלק מאיזה ניהול של עולם שלם, ענק ועצום, אנחנו כל כך קטנים, בוא, בינינו, אנחנו נמלה בעולם המטורף הזה. ברגע שאנחנו מאמינים שיש פה משהו הרבה יותר גדול מזה, אז אני מסוגלת לקבל את ההתמודדות הזאת ואת הכאב הזה, כאילו אני תוקש משהו שהוא הרבה יותר גדול ממני. זה לא רק אורית מרק שעברה ככה וככה. זה סיפור של עם. עם שתמיד ניסו לפגוע בו, שתמיד ניסו להרוג אותו, שתמיד הם ינסו ותמיד אנחנו נרים את הראש. ואם אני לא ארים את הראש, אז הם ניצחו. ואם אני לא אקום בבוקר, אז החמאס ניצח אותי. ואני לא יכולה לאפשר שחמאס ינצח אותי. לא את המשפחה שלי, לא אותי ולא את העם שלי. ופתאום כשאני רואה את זה בריאה כזאת, בריאה של אלוהים מנהל את העולם, ואני לא יודעת, באמת אני אגיד לך, אין לי מושג מה הוא עושה. אין לי מושג, כי זה לא הגיוני בשום צורה. פשוט יש לך את כל הסיבות להגיד, להגיד לא. למה רק אני, אז לא. נכון, נכון. ואני אגיד לך יותר מזה. אני זוכרת שהיה לי איזה רגע שנפל לי הסימון, וזה הסימון, לי זה כאב על עצמי, אבל זה נתן לי משמעות.
שיש לב שפתאום, כאילו, בהרצאות, הייתי בלופ המטורף של ההרצאות, וקלטתי מה זה עושה לאנשים, וכאילו היה איזה מישהו שהגיע, שתי סיפורים, אחד, מישהי שהגיע עם בעלה, הם באו אליי בסוף ההרצאה, לא קלטתי, הוא אני רק קצת אפתי כזה, והיא לידו כזה מחזיקה אותו, ניסיתי להבין מה הסיפור, והיא אמרה לי, תקשיבי, כאילו, הוצאתי אותו עכשיו מהמחלקה הפסיכיאטרית, באנו להרצאה שלך, והוא חוזר, הוא עם פוסט טראומה, כאילו, מהמלחמה, ואני חזרה אותו אחרי זה למחלקה. אוקיי, זה סיפור אחד, הוציא אותו מהמחלקה לשמוע הרצאה שלי ולחזור, והביא לו כמובן גם ספר, כאילו, שלי למחלקה. וסיפור שני, משפחה שכולה, לפני 3 חודשים הבן שלהם נהרג, אמרו לי, זה פעם ראשונה שאנחנו יוצאים מהבית. פעם ראשונה שאנחנו יוצאים מהבית בשביל ההרצאה שלך. ובחרתי השני דברים האלה, ממש זוכרת שאני באותו יום חזרת הביתה, מדברת עם הסוכן שלי ועם חברה שהיא צמודה אליי, אומרת לה, אני מרגישה, וזה קשה לי להגיד את זה ברמות שאני לא יכולה להסביר, כי זה אמירה קשה. אני חושב שכל הכאב שאני עוברת בחיים, וכל הכאב שהמשפחה שלי אפילו עכשיו סובלת, זה בשביל השליחות שלי בעולם. ולי זה היה קשה, כי אמרתי, זה לא הוגן, את מילא, אוקיי, את מקבלת השליחות, אבל לא עם האחים שלך, כן. שסובלים, ותקשיב, זה קשה. וכאילו, גם זה אמרת, מטורף. אמרת מקודם את ההשוואה לכזה ניצול שואה, משהו. נכון. סבא שלנו, לצורך העין, עלה לארץ אחרי ש-11 אחים שלו מתו, 11. זה מטורף. זה מטורף. ממש, ובזכותו, תחשוב שבזכות שהוא בחר, אתה כאן היום. זה מה שאני אומר. תחשוב כמה טוב אתה מוסיף, תחשוב כמה טוב כל האחים שלך, כאילו, איזה מטורף זה. איזה כוח. אבל זה בדיוק זה. ובשאלתי על האמונה, איך את משמרת אמונה, בעצם מה עדיין, את תיארת את הסיבה שזה נותן לבריאות הנפשית שלך, אבל מה המערכת יחסים שלך עם ריבונו של עולם? קודם כל, המערכת יחסים שלנו מאוד מעניינת. אנחנו 24/7. אגב, אם אלוהים מתפטר יום אחד, תדעו שזו באשמתי, אוקיי? כי אני נסכן ושגעת לו את המוח. אבל בסדר, מותר לי, לקח לי המון, אנחנו בסדר. שגעת לו את המוח, וואי, יפה. כן, כי קודם כל, אני באמת 24/7 מולו. כי אני מרגישה שגם, כל השליחות שלי, תקשיב, כל הרצאה שאני עולה, מאות הרצאות, בעזרת השם נעשה ונצליח. כל דבר שאני עושה, נכנס לשיבה, בעזרת השם נעשה ונצליח. כאילו, בעזרת השם שאני אהיה כלי נכון. אני חושבת שאתה יודע, אנחנו צינור בעולם. אני כלי להעביר פה מסר. אני עומדת על במה, 500 איש אמריקאים, אני לא יודעת אנגלית, לא ידעתי אנגלית, עכשיו אני יודעת. אני עומדת ואני אומרת, אין לי מושג איך אני אעשה את זה. בעזרת השם נעשה ונצליח, תן לי את המילים הנכונות, שאני אגיד את הדברים שהם צריכים לשמוע, ואני עולה על הבמה ומדברת ושוטף, כאילו, באנגלית, זורקת בדיחות, כאילו, אז היה, זה ממנו. כאילו, ברגע שאני כל הזמן מבחינתי, אנחנו פרטנרים. אני כלי שליחותך, אבל אתה גם חייב שיהיה לי טוב. יש לו פניות אלייך? כן, כאילו... זה הפושה? לא, אני... הוא לא עונה פיזית, אבל אני ממש מרגישה עם זה. איך את מרגישה עם זה, כן. זה בדברים הקטנים, זה יכול להיות סתם, נגיד, היה לי איזה יום קשה, מורכב, געגועים, וגעגועים זה קשה אגב, כי זה מטלטל, כי אתה כזה במלא טוב, אבל גם כואב, אז כאילו גם עצוב, אבל טוב לי. געגועים, געגועים לאהובים שאינם. לאהובים שאינם, אגב, לחיים שהיו, ולא יחזרו לעולם להיות אותו דבר. אני אגיע למשפחה שלי בחיים. זה לא היה, כאילו כל שמחה תמיד תהיה מעולה בעצב. כאילו זה, אתה מתרגל, אבל זה כואב כל פעם מחדש גם, כאילו אתה מתרגל לזה שזה יכאב תמיד. סתם, עכשיו הספר שלי נכנס למצעד של משרד החינוך. כאילו, אשכה יכניס אותו למשרד החינוך, וזה היה לי ממש מרגש. ואני כאילו מתרגשת בטירוף, ואז אני מתחיל לבכות. כאילו, מה, אבא, כאילו, איפה אתה שתהיה גבי? כאילו, מה זה אכפת לי לכתוב בפייסבוק? זה אנשים מפרגנים, אבל בכלל לא מעניין. כאילו, בא לי את אבא, אתה מבין? זה מקום כזה, אז אני מרגישה שזה הדברים שזה לוקח לשם. וואי, איבדתי את זה. פשוט, אני שאלתי על אמרת כמה דברים... מערכת יחסים, נכון. שאלתי על מערכת יחסים אלוהים, אבל את אמרת בעצם משהו שזה כזה... התחלת מזה, שאת אמרת שאת מאמינה שאבא שלך היום במקום טוב יותר. במקום טוב. ואני אגיד לך יותר מזה, אני מרגישה שכן, זאת אומרת, על הדברים האלה שגם... אני מרגישה שאם... התכוונתי לזה שאם רגע אחד פתאום אני בוכה ומלאת געגועים, אז שנייה אחר כך פתאום... יבוא לי איזו הצעה שווה שממש אני אשמח לקבל אותה. סתם הרצאה שווה שאני בא לי עליה בחול, סתם דוגמה. כאילו אני מרגישה שהוא מתגמל אותי, כאילו עושה לי דברים שהוא מדייק, תמיד הוא מביא לי איזה נקודות אור לאחז בהם. וגם אגב עם אבא שלי, הוא איתי לגמרי, אני מרגישה אותו בחיים שלי. תמיד אני צוחקת כשאני דברת עם אלוהים, לא ברור לי מתי זה אבא שלי, מתי אלוהים, זה כזה מופעה בה, רגע, אלוהים, רגע, שתיכם ביחד שם עכשיו, כאילו, יש כאילו גם את המקום הזה, בטח, כאילו. גם הרבה... אומרים אבא, נכון, ככה מדברים לאלוהים. נכון, נכון. זאת אומרת, יש לי שני אבאים למעלה. כן? אבל כן, אבל זה, אבל אני ממש מרגישה שגם שהוא באמת נוכח בחיים שלי, אבא שלי, באמת, הוא באמת מכווין אותי. באמת, אין לי מושג איך הגעתי לאיפה שאני היום. תקשיב, זה באמת לא ברור, באמת. אבל אני פשוט מרגישה שגם הוא נותן את הכוחות, וגם אבא שלי נמצא איתי בדרכים נסתרות. וגם, ריבונו שלום, אני באמת מרגישה שהוא כאילו לא עוזב אותי. באמת לא עוזב אותי.
ואני חושבת שלפעמים אני אומרת, אימא לי, אתה פשוט לא נורמלי, כאילו, אני אומרת לו, אתה לא נורמלי, כאילו, כמה מורכבויות, כאילו, שתבין, מה שאני מספרת זה מה שאני יכולה לספר, יש עוד מורכבויות במשפחה, עוד מיליון דברים סופר מורכבים שאני לא יכולה לדבר עליהם, כי זה צנעת הפרט, ואני מאוד אוהבת שאני מספרת עליי, שים לב, אני לא מספרת כמעט על האחים שלי, על המשפחה, כי מאוד שומרת על כל אחד, אם אני בוחרת לדבר, זה משהו אחד, אבל האחרים זה משהו אחר, אז כאילו, יש עוד מיליון מורכבויות, ובתוך כל זה אני אומרת לו, אתה משוגע לגמרי? אבל כאילו, אתה יודע, אני לא חייב לדעת, כאילו, אנחנו פרטנרים. וואו, איך בתור חילוני אני בכלל מתקדם מתוך כל הדברים הרעים שעוברים, אם אין דבר כזה, זה באמת מאוד, מאוד קשה לחיות ככה. אז אני גם לוקח את זה שאת בעצם ממליצה לחיות ככה. עם איזשהו יחסים, עם הריבונו של עולם. גם אני אגיד לך יותר מזה, לפעמים שאומרים לי, אוקיי, אנחנו לא מאמינים שיש אישות כזאת, זאת אומרת, עזבו אישות מסוימת. יש לי מישהו להאשים אותו, כאילו יש לי מישהו, יש לי, כאילו יש איזה מקום שאתה אומר, בסוף מישהו מנהל את העולם, כל אחד מאמין שזה מישהו אחר, אני מאמינה שזה אלוהים, זה ריבונו של עולם שאני הולכת איתו, שעליו גדלתי, מבחינתי הוא מנהל את העולם, יש לך יכולת לדבר עם מי שמנהל את העולם, יש לך יכולת, כאילו תבין עכשיו, כן. בינינו, צריך לשחרר הרבה אגו, נכון, לא, וגם אני אגיד לך יותר מזה, יש איזה משהו אצלנו, ככה גדלתי על זה גם שאומרים שמה זה אלוהים, מה זה הקשר שלך באלוהים, זה הנשמה הפנימית שלך, כאילו בסוף, אלוהים, זה כאילו משהו פנימי שלך, יש לך נקודת אור של אלוקה ממעל, כאילו יש לך איזה נקודת אור שלך. צלם אלוקים. צלם אלוקים אצלך. כאילו בסוף, הוא שם אותי בעולם. מי שהביא אותך לעולם, יש לך תמיד קשר אליו, לא משנה, תרצה נתק קשר מההורים, הכל, הם הביאו אותך לכאן. הוא הביא אותנו לעולם הזה. הוא יצר לנו את הדברים בעולם הזה. דבר איתו. תפטרו, כאילו, אתה מבין, כאילו, איזה מקום כזה אפילו, בשבילך, שיהיה לך מישהו להאשים אותו. יש, הסיבה שיש כיפה על הראש, ואני חושב שגם כיסוי ראש, מטרתו לתת לך תחושה שיש משהו מעליך. מעליך. זה כיפה, כיסוי ראש זה בעיקר, כאילו, סממן שאני דתי, שאני נשואה. נשואה, כן, זה לא קשור בזה, אולי אני, חשבתי שיש פה איזה משהו, אבל לא. מעניין. לא שידוע לי, אבל אני גם לא רבנית גדולה, וגלוי נאות. אוקיי, אז בכל מקרה... אין לי פקיעה. בסדר, לא, אין צורך, לא ניכנס להילחות. אבל זה יפה, זה מגניב, לא, כן. אבל אני הבנתי שזה כזה קדושת הנישואים מעליך, ברגע שאתה... מגניב. אבל אולי אני טועה. לא הכרתי, אבל הנה, אתה רואה חידשת לי. אולי. מה לדעת איך אבא שלך היה אומר על כל הדברים שאת עוברת עכשיו? וואי, קודם כל, שתבין, אבא שלי עמוד פייסבוק שלו, חצי זה רק שיתופים של הפוסטים שלי, כאילו, לפני שזה, ועוד לפני שהייתי כאילו שיעה וכזה יותר שם, שזה סתם, זה מרגש, הבנת? זה כזה, וואי, היה גבי כזה. כן. מה הוא היה אומר? קודם כל, אני, כאילו, אבא שלי היה בן אדם מתלהב ברמות, ותמיד כל האנשים שעבדו איתו, תמיד אמרו, כאילו, הדבר הראשון שהוא אומר, בכל הפגישות כל זה, זה הילדים שלו. כאילו, ישר פותח תמונות, הבת שלי עשתה ככה, הבת שלי זה... זה אבא שלי. כאילו, אחותי כתבה כמה שירים לעצמה, אמר, וואי, זה מדהים, מוציא לספר שירים. וואו. איזה אבא מוציא לבת שלו בכיתה י' ספר שירים? כאילו, זה אבא שלי, אתה מבין? אז כאילו, כזה למשל שאני לוקחת ממנו הרבה דברים, כאילו, על האומץ, פשוט לעשות, אני פשוט עושה, כאילו, בוא, הוצאתי ספר על החיים שלי בגיל 23. גברת, כאילו, מתוקה, שנייה, כאילו, על החיים שלך, כאילו, רגע, אין לי את זה, כאילו, אני, בטלוויזיה, אני פאנליסטית, אני הפאנליסטית הכי צעירה, כאילו, אין פאנליסטים בגיל שלי, אני יושבת שם עם תת אלוף ועם חברי כנסת לשעבר, ואני, כאילו, אני באמת פורצת גבולות, כי אני מאוד, הנה, אתה רואה, זה משהו עדיין נוכח, כי מה שהוא היה אומר לי, תסתערי, אורית, יש לך יכולת, יש לך אור מיוחד, יש לך משהו שאת צריכה להביא לעולם. אתה מבין, זה אבא שלי, לכן גם הוא באמת הולך איתי, כי הוא הדחיפה, הוא האנרגיה, הוא להתלהב מהכל, להעריך כל דבר, כאילו זה הבן אדם. אני רואה את זה ואני מקנה מאוד, באמת, ואני לא מצליח הרבה פעמים לשים את ה... לצורך העניין מה שאמרת על הגיל, שאת כזה, כולה 23 כבר את מוצאה, אני, יש לי את הקולות האלה שבאמת מונעים ממני גם לעשות דברים. שמה אז... עוצר מעניין, כאילו מה הכל שעוצר. שעוד לא עשיתי מספיק, אני, אבל כן. אני טועה כנראה. אבל גם אני מרגישה שלא עשיתי מספיק. כן. אתה לא מבין, יום אחד אמרתי לדניאל כזה, ואני כזה, וואי, תקשיב, דניאל, אני מרגישה שאני לא עושה כלום בחיים, והוא כזה, אורית, מה? ואני כזה, תקשיב, די, אוף, אני לא עושה מספיק, מה אני יכולה לעשות? כאילו מרגיש לי חסר, תפל, אני לא עושה כלום. והוא כאילו, לא, לא, אורית, כאילו, תפקסי נשמת, בת 24, כאילו, ותראי מה, כאילו, כן. אבל זו הרגשה. כן. תראי איזה מטורף זה, רואים את זה גם על שחקנים, זמרים, איך כל הציבור רואה אותם כאילו וואו, כן. והם כזה, אנחנו לא מספיק, כאילו, אבל זה מדהים, זה טוב. אני חושב שיש משהו, זה גם משהו שאני לוקח, שאני קשה לי לוותר עליו, שאני די בטוח שאנשים שאני מאוד מעריך, שעשו דברים מדהימים בחיים שלהם, יש להם איזושהי ענווה כזאת לחשוב, אני
כל יום יש לי עדיין במה להשתפר. עוד מה לעשות, כן, נכון, עוד מה להשתפר, נכון. כן, אז אני, זה השאלות שאני שואל, אבל אז זה מונע ממני להיות, יאללה, אני מוציא ספר, ולמי אכפת? לא, אני חושבת שההפך, זה אמור לדרבן את זה, כאילו, אני לא עושה מספיק, אז אני אסתער על הכל. כן. אתה מבין מה אני אומרת? כאילו, לקחת את זה ל... מה אני יכול להפסיד מזה? כמה פעמים אתה יודע, אנחנו חושבים, ואז זה, מה? קפוץ למים. כן. איזה תדמית כבר יש לי להרוס. לא, גם, זה מקום כזה שאם אתה, אני מאמינה שאם אתה מאמין במשהו, ואתה חושב שהוא טוב, מה שטוב עובד, וזה יהיה טוב. אתה מבין, וגם אם לא, אתה תלמד מזה בטוח. כאילו, בעיניי זה, זה כל דבר רק יכול להועיל. כאילו, התקופה שהייתי כתבת בישראל היום, תקשיב, במוסף שישי שבת, שוב, בגיל 19, כתבת במוסף שישי שבת, ואני כזה, פתאום גולטת, אני כזה, וואי, 4 עמודים בעיתון אני עשיתי, כאילו, מי קורא אותי, כאילו, זה מקום שאתה, כאילו, פתאום אפילו לא מעריך את עצמך מספיק. כן. ואתה אומר, וואלה, כן, פשוט צריך לקפוץ, להגיד, יאללה, אני יכול להיות טוב בזה, אני אעשה את זה. מה שיהיה, יהיה. אתה מבין? כאילו, לבוא ולקפוץ, מה יקרה? בגלל זה את גם נוגעת בכל כך הרבה תחומים, את עושה המון. כן, לא מפחדת מכלום. אומרים לי משהו, יאללה, בוא נעשה את זה. יאללה, בוא נעשה את זה. למה לא? מה אני יכולה להפסיד? אין לך משהו של אני כבר איזושהי דמות, ואז אני צריכה לשנות את הדמות הזאת בשביל לעשות איזה מהלך. לא, אני ממש מרגישה שכל הדברים שאני מתעסקת, הכל משרת את הכל. זאת אומרת, הארגון שאני מנהלת, עשייה טוב, ההרצאות מביאות מתנדבים לשם, המתנדבים כאילו ההרצאות, כאילו הכל משרת את הכל, גם הספר, גם הזה, אבל לכן אגב, הפוליטיקה היא מאוד מפריעה לי. אני לא, מלא ארגונים עכשיו פונים אליי דברים כאילו פוליטיים, אני לא רוצה, לא רוצה להיכנס לשם. לכן אני מאוד שומרת, אני רוצה לעשות טוב טהור, אני רוצה לשמור על המקום הטהור, אתה מבין? לכן זה מאוד חשוב לי. לכן יש עוד דברים, אני מניחה שהציעו לי, הנה פוליטיקה, הציעו לי משהו וסירבתי, אז כאילו, אני כן אומרת לא, אבל רק לדברים שאני יודעת שזה לא לקפוץ למים ובטוח יהיה טוב. איך את מבדילה? אני חושבת שזה מצפן פנימי כזה. שאתה כאילו אומר, רגע, אם יש ספק, אולי אין ספק. יש לך איזשהו מקום שאת שואלת, וברגע שאת קבלת תשובה חיובית, אז את הולכת על זה, ואז זה משאיר את כל הדברים תחת אותו מטריה. זה ברור, בדיוק. כאילו מאוד, מאוד ברור, בדיוק. כן. כאילו זה עושה טוב, זה משפיע. אין, כרגע לא, אני, תקשיב, הרצאות, מעולם לא ראיתי פידבק שלי על הרצאה. אתה אומר, אז זה נכון. ספר, לא ראיתי, כאילו, טוב, ספר זה קצת קשה יותר לעמוד, כי זה לא זה, אבל התגובות הן מטורפות לכיוון השני, משרד החינוך, בעיניי זה פידבק שאומר, יש לזה השפעה טובה. כאילו, יש הרבה דברים שאתה פשוט בוחן אותם וזה, אבל לא תמיד אתה יכול לדעת לפני. כן, את אומרת, אני רואה את ההשפעה של מה שאני עושה על המציאות, ואם זה עושה השפעה חיובית, אני הולכת על זה יותר. נכון, אבל אני גם מסייגת את זה בזה שלא תמיד, אתה יכול לפעמים לפעול בצורה הכי טובה, ואתה לא תראה את ההשפעה של זה. זאת אומרת שבסוף כשאני אומרת למישהו ברחוב הזה יפה אתה, הוא לא יכול לדפוק לי מבט, ואני אמשיך ללכת. ואז מה אני אגיד? אולי לא עשה לו טוב, אבל אני לא יודעת מה קרה לו בפנים. כן. אולי זה עשה לו טוב, ובדיוק הוא היה צריך לשמוע את זה עכשיו, אני לא יודעת. אבל אני עושה את ההשתדלות שלי בעולם. זה העניין של השפעה, שאנחנו לא יודעים מה ההשפעה, אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו עושים את כל ההשתדלות, כל ההשתדלות שאנחנו יכולים כדי שיהיה כאן טוב יותר. מה שיקרה הלאה, זה כבר לא שלי. פרסמתי את הספר, ביי ביי. דיברתי בהרצאה. אין לי מושג מה יקרה אחר כך לכל אחד מהאנשים. אבל אני עשיתי את ההשתדלות שלי. מדהים. במה שאני יכולה. אוקיי, רגע. איך אנחנו בשעה? 49. אז אפשר שאלה שתיים אחרונות. כן. אז מה הלאה? זאת אומרת, את... שלום, הלו, הולה. מה הלאה? זאת אומרת, אמרת את הפרויקט הזה הבינלאומי עם ההסברה? האם זה הדבר שאת בוחנת נקסט על איך הוא משפיע על העולם ומתקדם את דרכו? או שיש עוד דברים שאת... אני מכירה את עצמי, אז תמיד יהיו עוד. כאילו, אני יודעת, אני כל רגע, כל יום עוד משהו כאילו עולה וצץ. אבל אני חושבת שזה פרויקט שאני... אני חושבת שזה אחד הפרויקטים הכי גדולים שעשיתי בחיי. כן? כן, כי זה בינלאומי, וזה משהו שהוא משהו שהוא לא היה קיים, והרבה אנשים מאמינים בו, וזה פשוט משהו שהוא באמת, אני מאוד מאמינה שהוא יכול באמת לשנות את המציאות בעולם. באמת יכול לשנות. אני עובדת עם אסטרטג אחד הכי טוב בארץ, וגם בעולם הוא נחשב, ובן אדם שיודע מה הוא עושה, ואנחנו ביחד יכולים לעשות פה, ואני יודעת לגייס אנשים, וביחד זה יכול להיות כוח מטורף, ותדמיין את הסיטואציה, שעכשיו יש איזה אירוע בארץ, תוך שנייה, כל הגופים שלנו עובדים, יהיה לנו משרדים, יהיה לנו מלא איזה, תחשוב עכשיו, מיליון איש, ברגע שיש אירוע בעזה, מיליון איש מפרסמים את האמת מה קרה שם. כבר משהו יכול להשתנות. כאילו, אתה מבין, יש כאילו, יש פה משהו מטורף. זה עשייה די פוליטית. זה לא... אתה קורא להסברה ישראלית פוליטיקה? כן. אז כן. זה עשייה פוליטית. כן, זה עשייה כרגע, כי אנחנו אומרים, חלק מהאמירה היא, בסוף, אם היום
ההסברה הישראלית בעולם לא טובה, זה פוגע בחיילים. חיילים שלנו נהרגים, כי יש לנו, אנחנו מוגבלים בפעילות בעזה. אם היינו עושים הסברה ישראלית יותר טובה, ביידן היה חושבת אחרת, הדברים היו נראים אחרת, ויכולנו לפעול אחרת, והחיילים שלנו פחות היום מסכנים את עצמם. כן. וזה בוודאות בכירים אומרים את זה, כאילו זה ידוע, זה לא שאני מביאה פה איזה משהו חדש. וברגע שאנחנו רואים, אתם, בחמש דקות שאתם תביאו, יכולים להציל חיילים, חיים של אנשים. אז שאת אומרת שזה הדבר... אז מי לא רוצה להיות חלק? מי, את אומרת שזה הדבר הכי, הכי גדול שעשית, נראה לך, ושתעשי. כן. אז את דברת גדול במונח של השפעה הכי חשובה? לא יודעת, אני מאמינה שמה שקסום בעולם, אני אוהבת טובה, אמרנו שאני אוהבת טובה. מטורף שאת ככה מתנוסחת. זה באמת כיף, באמת זה כיף לחיות ככה, כאילו, באמת. אני חושב שיצרתי לי איזה עולם שכאילו, לפעמים שאומרים לי, אורית, את מעוותת את המציאות. ואז אני אומרת, אבל טוב לי לחיות ככה, ובעיניי אתם מעוותים את המציאות. כאילו, בואו, אנחנו לפעמים לנו כוח לקום בבוקר, יש פה מישהי באיכילוב, גילו לה סרטן ויש לה אולי שבוע לחיות. ואנחנו כאילו, אין לנו כוח לקום בבוקר, אז כאילו, מקום כזה. אבל אני מרגישה שהדבר הזה הוא כל כך גדול, כי אני מרגישה שהוא השפעה עולמית, והוא השפעה מהותית על העם שלנו, על המדינה שלנו, על האומה שלנו. כאילו, זה משהו הרבה הרבה יותר גדול ממה שאי פעם עסקתי בו. ולגבי המשמעות, מה שאמרת, האם זה גם במהות הכי גדול, אחד הדברים שאני מאמינה בהם, וזה מה שאמרתי שקסום, שבאמת אני מאמינה שבכל דבר שאני עושה, ההשפעה שלו בעיניי צריכה להיות המקסימלית. זאת אומרת שזה שההרצאות, אם עכשיו אני עושה סבב של הסברה של הפרויקט הזה בחול, זה לא סותר את ההרצאות שלי שהן חייבות להיות הכי טובות, וזה לא סותר שהספר ייצא בצורה הכי טובה, וזה לא סותר הארגון שלי שמשמח 2 מיליון מאושפזים שהגענו אליהם, וזה לא סותר. אתה מבין? זה כאילו לבוא ולשלוח מלא קרני אור למלא מקומות, ויאללה, לבוא שישפיע כמה שיותר טוב. כאילו זה ה... הלוואי שזה יעשה את זה כמו שאת חושבת. הלוואי. אני חושב שאת גם תעשי עוד הרבה דברים כאלה שאנחנו נופתע לראות. אמן, הלוואי. כן. שתדל. בעזרת השם, מה שנקרא. לגמרי. טוב, ממש תודה, אורית. היה תענוג. תודה לך. איזה אלוף, ותמשיך. תמשיך להביא את האור שלך, בדרך שלך. וגם אתם כאן, הם אלופים כאן, שתדעו, מאחורי הקלעים. וגם אתם כאן המאזינים. וגם אתם כאן, נכון, תביאו את האור שלכם לעולם. זה באמת מה שאתם צריכים לקחת מכאן, נראה לי. מעולה. טוב, תודה רבה. בשורות טובות, בעזרת השם. וכתב, יש, הגענו?